עכשיו הרעש בא משם. אילת, איזה בעייתיים אתם, השם ידעים. היום אני הולך פה בטיילת באילת. אז מישהו אומר לי, לא ידעתי אם זה אתה או לא אתה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, וואלה, לא זיהיתי אותך ככה. אמרתי לו, מה זה ככה? אז אומר לי, ככה. אמרתי לו, תקשיב, צדיק. אני מחנך את הילדים שלי, שלפני בגדים תהיה בן אדם. הבגדים לא קובעים מי אתה. שאלתי פעם את הצדיק הרב ישעיהו פינטו, בעקיפין, למה הוא שינה את הסוג לבוש? הוא אמר, כדי שאנשים ילמדו שסוג לבוש לא קובע מי אתה. התורה מחנכת אותנו, והרב פה, השתבח שמו, הרב רותם היקר והקדוש, הרב רותם חזן, באמת, באמת, שכולו לשם שמיים, כמה תשבוכות קיבלתי עליו, נבעלתי. אמרתי, מה אתה מושיב אותי לידו, רבי דניאל? מה אתה, אתה שוגע? אני אומר, לא, רבנו, לא, מה אתה, לא, מה? אמרתי, לא, אני גדול בגודל, מה אתה משמע אותי ליד גדול בזה, יש דבר שמול עד. ועוד הרב, הרב של, של כולנו, הרב רפאל ויצמן, השתבח שמול עד, זכיתי לראות אותו, אני אומר, יותר מהמספר אצבעות שיש לי בגוף, וכל פעם מחדש התעליתי מחדש. יש לנו אנשים שקשורים לשנינו, ליאור גניש אחד מהם שהוא אהוב ליבי, ועוד אנשים גדולים, השתבח שמול עד, שקשורים לשנינו. אז השתבח שמול עד. אז היום ככה ש... אני בדיוק מספר על הטיילת, אתה מבין? והנה מי שהיום נתן לי שייק, אני עד עכשיו לא... אני עד עכשיו מהשייק הזה, הלכתי לתומר המתוק לאכול באשכרה, אשכרה פינק אותי, ואני אומר, אני באתי לאילת, עד שהתחלתי דיאטה, הלכה הדיאטה, זה עשה לי שייק, השתבח שמול עד. ו... אמרי? איזה מתוק, הוא ראה אותי. עכשיו, הוא ראה אותי, הוא לא זיהה אותי, ראה אותי על אזרחי. אז ששאלו אותי, היה איזה מישהו, וואלה, איז לשאול. אמר לי, וואלה, לא זיהיתי אותך ככה. אז אמרתי לו, תקשיב, אז מאיפה הבאתי את זה? באמת, אז זה היה מאוד חשוב לי, שדרשתי דרשה על זה, ואמרתי את זה, ניתן לזה בקצרה ככה. זה אפילו לא התחלתי את השיעור, אבל כתוב, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. ושם יש, תבח שמולד, מעל 70 פוסקים, מעל 70 פרשנים שמפרשים את הפסוק. מה זה? ויהיו בכל עת בגדיך לבנים. התורה מצפה ומבקשת מאיתנו שכל הזמן נהיה נקיים. איפה? בבגדים. מה הכוונה? הכוונה, מה זה הבגדים? בגדים, מה אנחנו, איך אנחנו לובשים בגדים? על פי מה? על פי המידות שלנו. אני מתוודא, מי שרוצה לקנות לי חולצה, אני אקסטרה, אקסטרה לארג'. כרגע, הייתי אקסטרה לארג' לפני שבאתי לפה הרב. אז אני פעמיים אקסטרה, נראה לי, כן, אבל שתבח שמול עד, החולצה הזאת כבר הכפתור, לא רוצה להראות לכם, הוא לכימון שמאל, מתפוצץ, זו שנייה, אני אקסטרה, אבל מה זה יהיו בגדיך? יהיו מידותיך. למה הבגדים, אדם לובש אותם לפי המידות שלו. אם אני אשים על עצמי שמאל, זה אחרי ציגוף. אם אני אשים על 4 אקסטרה לארג' אני אראה רחב יותר מדי, לא צריך, עזוב. אבל אם אני אשים על המידות שלי את הבגדים שמתאימים לי, אז זה בעצם המידות של האדם. יהיו בגדיך, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, הכוונה שבכל עת אתה תהיה עם מעשים טובים, לא עם בגדים נקיים. חשוב להיות עם אדם נקי, כמו שאומרת הגמרא, תלמיד חכם שיש עליו כתם, אנחנו יודעים ההמשך, אבל יש לזה הרבה פירושים, זה לא שיעור שלנו, אני רוצה לבלבל אתכם. אני רוצה לגעת בנקודות האלה שמאוד מאוד חשובות לי, ממש חשובות לי. וזה בן אדם לחברו, וזה לפני לבוש, וזה לפני כובע. אני אומר את זה כבר 9 שנים בדרשות שלי. אני רגע לפני שאני בא לשיעור, אני שם את הכובע ואת הז'קט עליי. רגע מיד אחרי שנכנס לאוטו, כולם רואים ויודעים את זה, אני מוריד את הכובע, מוריד את הז'קט, שם עליי איזשהו איזה קפוצ'ון או איזשהו שריג, ונכנס לאוטו ואני חוזר להיות רונן. כי הכי טוב בעולם זה לפני הכל תהיה בן אדם. לכן כתוב טוב שם משמן טוב, ולא כתוב טוב התואר מהשם שלך. לא כתוב על התואר שלך, לא כתוב טוב להיות בעל תואר מלהיות בעל שם, אלא כתוב טוב שם משמן טוב. קודם כל תהיה בן אדם. אם לא נהיה בני אדם, מה זה שווה בעולם? אז לא משנה איך אתה לבוש, אני במיוחד בדור הזה, שאתה רואה אנשים עם שחור לבן, עם לבוש חרדי ששכחו בפורים להוריד תחפושת, אז אתה אומר, היום לפעמים מפחיד לבוא שחור לבן. מפחיד אפילו היום להיראות חרדי, כי לחרדים אין חיבה. כי כשרואים אדם שמייצג את השם ומתנהג ההפך מה שהשם ציווה, אז אתה לפעמים נגעל ונרתע ואפילו דוחה אותה ממך.
אז אני אומר, לא, אני ממש מסתכל, אתה יודע, שאלו אותי, כבוד הרב, למה סביבך יש אנשים שמתוך 100% אולי 20% שחור לבן? אמרתי, כי אני בחיים לא דרשתי מהחברה הקרובים שלי להחליף לבוש. אף פעם לא ביקשתי להחליף מלבושים. אז מה אני כן מבקש? להחליף מעשים. לכן הגמרא בראש שנה ט"ז אומרת, שינוי מעשה, הוא משנה גזר דינו של האדם. אם אתה רוצה שישתנו אנשים סביבך, או תהיה טוב לסביבה שלך, או שתהיה טוב לאלוקים שלך, שהוא זה שבסוף משלם, נותן לך וגם לוקח ממך, תשנה את המעשים שלך. ובשנות מעשים לא צריך לשנות בגדים. צריך לשנות את הבפנים. לא את מה שיש בחוץ. כי בגד הוא על הגוף. מעשים הם בתוך הגוף, הם בתוך הנפש. הם בתוך הנשמה שלך. לכן בכל עת יהיו בגדיך לבנים. שהמעשים שלך יהיו טהורים. אלעד, קהל קדוש, בעזר השם, זה עוד לא התחלתי. קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את המקום הקדוש הזה. החמים הזה, תרתי משמע, שהמקום הזה, הרמב״ם, כמו שעל שמו, הנשר הגדול, מכאן התורה תתעופף לכל קצוות העולם. וגם השיעור הזה, בעזרת השם, ייכנס לתוך ליבנו ונפשנו, ונזכה כולנו לכל הברכות שבתורה כולה, ולכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אומרת התורה, אשרי האדם המביא תיקונו לעולמו של עולם. וככה היום שישבתי ואכלתי וסעתי עם אשתי, עם הילדים שלי, אז דיברתי ככה עם תומר המתוק, שיש לו לב באמת ענק. אז אמרתי לו, מה המטרה שלנו בעולם? למה היהודי נולד לעולם? למה היהודי חי עדיין בעולם? למה הגענו לשיעור הזה? למה אנשים בבית יושבים ושומעים את השיעור הזה? למה הם, חס שלום, לא אני, כן? זכו לשמוע את השיעור הזה. למה יש דבר שנקרא שיעור? למה יש תורה? ולמה עדיין אנחנו זכינו בדור כזה עקום, אוי ואבוי ונורא, עדיין זכינו לקיים ולפחות לשמור, במינימום לפחות לשמוע אותה? אומרת התורה, כל מטרת האדם בעולם זה לבוא על תיקונו. אנחנו כבר יודעים את כל הברסלבים יודעים, שמי שרוצה לחזור בתשובה, חייב לגמור תיקון הכללי. ומי שרוצה לעשות תיקון לנפש, אז יש דבר שנקרא תיקון הנפש. וכל דבר בעולם שאתה שומע, אתה שומע על תיקונים. למה תיקונים? שאלה. הרי יכולת להגיד לחדש, להתחדש, לא יודע, למה תיקון? גם אנחנו יודעים, הרב הקדוש מביא שכל עוד הנר דולק, אפשר מה? למה המילה לתקן בכל מקום? מה יש במילה הזו? מה יש במשמעות של המילה תיקון? ועל זה שואלים רבותינו, למה נאמר תיקונו לעולמו ולא לחדש את עולמו? הרי הבנו את אשרי האדם, כמו שנאמר אשרי האיש, כן? תהילים מתחיל, אשרי האיש אשר. מה הכוונה? רוצה דוד המלך להגיד, אשרי האיש, אשריך, מי אשריו? מי זה האיש שאפשר להגיד עליו? אשריך. שם מובא בכלל משהו שונה, אבל לגבי הפסוק הזה. אשרי האיש, אשרי הבנו. אשרי האיש, כולם מבינים שזה דבר טוב. מה טוב? לתקן. אז אומרים המפרשים, אשרי מלשון אשריו, מלשון עושר מובטח לו, מלשון שמובטח לו שיהיה לו לעולם הזה ולעולם הבא, עושר גדול. למה? אומרים רבותינו, על מה מובטח עושר? על מי שמתקן את עולמו. את עולמו של מי? של הקדוש ברוך הוא. רבותיי, כולנו יודעים שהעולם נברא בשלמות. כולם יודעים, עושה מעשה בראשית, עושה שמיים וארץ. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה בשלמות. כשאתה מסתכל פה באילת, אתה אומר, טוב, מה היה פה לפני שהיה פה בני אדם ובתים? היה פה שלמות. אתה מסתכל על הנופים בצפון, אתה מסתכל על הדרכים שאתה נוסע, אתה מסתכל על פלאי עולם. זה פלא עצום איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ונתן בו הכל, מושלם. יש לך את הפירות הכי טעימים, היום טעמתי לפחות 5-6 מהם. יש לך את הבשר הכי טעים, אכלתי היום 7-8 סוגים מהם. יש לך הכל, השם בחוכמה, יסד ארץ, כונן שמיים, בתבונה, מביא קו הישר על משלה, אומר, באיזה חוכמה ברא השם את הארץ? תראו, הרב לובש סעון מברזל, בגדים מכותנה, ודאי לא שעת נז אחרי בדיקה, ודאי. כל מה שהרב לובש עליו, הפרוכת, העץ, הפלסטיק, הזכוכית,
הקיר, הצבע, הזכוכיות פה, כל מה שאתם רואים, פלסטיקים וגומיות, ג'ינסים, כל זה, שתבינו ותדעו, כל זה בא מהאדמה. כותנה באה מהאדמה, פירות באים מהאדמה, ירקות מהאדמה, קדוש ברוך הוא ברא חיות, דגים, לא אנחנו יצרנו, גם לא ביל גייטס. את הדגים יצר הקדוש ברוך הוא בשלל טעמים, שלל צורות. אתה לובש בגדים זה מהאדמה. אישה יש לה טבעת זהב, מהאדמה. אתה קונה לה יהלום, מהאדמה. כל דבר שאנחנו משתמשים בו בא מהאדמה. מי יצר את האדמה? הקדוש ברוך הוא. למה? עשה הקדוש ברוך הוא בחוכמה את העולם שלו. אמר, אני כונן, אני בורא את העולם הזה בחוכמה. למה? כדי שאנשים ישתמשו בו לחוכמה. אם עכשיו, שימו לב, יש פה את הארון קודש. יש לכם בבית מעץ מיטות. יש לכם גם בבית מעץ מטבח. יש לכם גם דף שזה בא מהעץ. אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא שברא את העצים בעולם, הוא ברא כדי שנשתמש בהם. אחד למטבח, אחד לארונות קודש, אחד, כל דבר לייעוד שלו. מאיפה בא כל מה שאנחנו היום מוצאים שיש בעולם? הכל בא מהאדמה. אתם יודעים מה הבושה הכי גדולה שלנו אם אנחנו לא, אם נאבד את זה? אם ניקח את העץ שיש לנו באדמה, וזה עץ שלנו, ובמקום שניקח אותו, אז אחד חכם יגיד, בוא אני אעשה מזה איזה ספרייה יוקרתית. אחד יגיד, בוא אני אעשה מזה איזה ארון יוקרתי. אחד יגיד, אני אעשה מזה בית למזוזה. לא יודע, אני אעשה מזה משהו שיש בו אפקט יפה וגם כלכלי. נרוויח מזה. אדם חכם יודע, יש לי 1,000 עצים, זה מה יש לי בעולם. אני אחפש כמה שיותר להרוויח מהם. תאר לך בא עכשיו אדם, לוקח גפרור, לוקח מצית, מצית את כל העצים שלו, כל העצים נשרפים, נהיה לו אדמה שטוחה, והוא עומד ככה ומחייך. מה תגיד עליו? נכון שהוא צריך אשפוז? נכון שהוא חייב כדורים של סוסים? נכון שגם שער מנה שהוא נחשב שם בכיר? בשלוות אני לא יודע אם הוא מתקבל. למה? מה שרפת? אומר, משלי אומר שלמה המלך, השם יסד ארץ בחוכמה. הקדוש ברוך הוא שהביא את האדמה, לא סתם הביא אותה. יש סיבה שהוא הביא אותה. כדי שמחר נקשט אנשים, נקשט את הבית, נבנה בית. אתה היום בונה שיש, מאיפה השיש? מסלי, מערי שיש, שחוצבים אותה מהאדמה. אתה משתמש בכל הבריאה של השם, כדי להתלבש, לאכול, לשתות, לישון, הקרית, פוך, איזה פוך רבנו, 800 בכיתן, כיתן אמא שלך. מאיפה הכיתן הביא? מהאדמה. הכל יוצא מהאדמה. ואומר הקדוש ברוך הוא, לקחתם את האדמה הזאת, לקחתם את הבריאה הזאת, והחרבתם אותה. אתם דרסתם אותם. תראו, אומר רבנו בחיה בן פקודה, אומר בחובת הלבבות, כל מקום שלא תמצא שם איש, תמצא שם ניקיון. סליחה, כל מקום שלא תמצא שם בני אדם, תמצא שם ניקיון. אבל איפה שתמצא איש, השאיר את המקום נקי. לך לאיזה פארק שהיה שם יום העצמאות. יום לפני, היה שם איזה פארק יפה באיזה מורד של איזה הר. תראה, הפארק מדהים, איזה בריאה, איזה יופי, טבעי. יום אחרי שהיו שם בני אדם, החריבו את הפארק. פח השפעה, כבר זה לא פח, שרפו את הפח, גמרו את האדמה, גמרו את... אתה רואה איפה שיש בני אדם, נחרב המקום, נחרב העולם. אבל איפה שיש איש, במקום שאין איש, מה אתה מצווה להיות? איש! כי כשאתה בן אדם טוב, אתה טהור, אתה נקי, אתה משאיר נקי מאחוריך, אתה משאיר טוב שם, משם אין טוב. לכן אומר הרב, אומרים רבותינו, עולם נברא בשלמות, נברא טהור ובחוכמה. הוא בא האדם וקלקל אותה. קלקלת את העולם. עכשיו מה? בשנייה הקדוש ברוך הוא יכול להחריב אותך. מה זה בעיה? הקדוש ברוך הוא אתמול בטורקיה הריט האדמה 7.5, 7.8, פסיכי דיכטר, איך זה נקרא? סולם ריכטר. אני הראילו להם סרטונים, אמא לה, ואבא לה. אני כמעט נפלתי. באמצע כביש, אוטובוס נוסע פתאום טרח בניין. בניינים קרסו בשנייה, הקדוש ברוך הוא, איך אומרת הגמרא, שם, עושה טיפה שיש צופה, ציקלון, איך זה נקרא, ציקי? מה זה הקדוש ברוך הוא? פשוט עושה, פו, קצת יותר, זהו. שיש צופה, אז הקדוש ברוך הוא פשוט עושה,
נמאס לי עםכם, זהו. מה זה רעידת אדמה? הקדוש ברוך הוא פשוט אומר, אני מחכה להם. ושיש רעידת אדמה, למה הם עשו ככה? זה, בום! ראיתם פעם סרט הענק הגדול? שהוא דורך הכל רועד, הקדוש ברוך הוא פשוט עשה ככה. חלס. זהו! למה? אומר השם, תראו מה עשיתם מהעולם שלי, החרבתם את העולם שלי! קלקלתם! מה זה בשביל הקדוש ברוך הוא להחריב את העולם בשנייה? במבול הוא לא החריב? נתן גשם, לא יום יומיים, נתן אותו כמה ימים, השתבח שמולד, ורותחים, מידה כנגד מידה, הפך את העולם, שיבש את העולם, הטביע את העולם, נגמר. תדעו לכם, כל מי שעובר עבירה, אלת, כל מי שמסית אדם לעבירה, תראו משנה בסנהדרין, על מסית ומדיח. אין לו מחילה, אין לו חלק לעולם הבא. הגמרא, המשנה אומרת, יש אנשים שיש להם חלק לעולם הבא, את זה כולם מכירים במשנה, ויש את אלו שאין להם חלק לעולם הבא. אחד מהם זה מי שמסית ומדיח את ישראל לעבור עבירות. אתה אומר לחבר שלך, בוא לאיזה מקום? אתה מחטיא אותו? כשאדם בא לבעוט פנדל, כולם בטוחים, פנדל זה מתנה, 90% זה בפנים. ואם הוא מחטיא, אם הוא יחטיא, אוי ואבוי, גומרים אותו. יש מאמן בישראל, היה פעם נקרא אברהם גרנט. הוא היה מאמן בצ'לסי. הם הכתיעו פנדל, רומן אברמוביץ' פיטר אותו. הכתיע את הפנדל, מה, הוא הכתיע? לא, הוא פשוט הכתיע את המטרה של הגביה. כל המטרה של יהודי בעולם זה לא להכתיע את המטרה. מה המטרה? זה הבדל מהכתעה. המכתיע הרבים, מה יש כנגד? מה ההבדל ממנו? מה מבדיל אותו? מה הפוך ממנו? מזכה את הרבים. כל המטרה שלנו בעולם אלת זה לזכות אחד את השני. זה לא לקחת אחד את השני לעבירה. לא להגיד לך, יש לך בוא לאיזה פאב, בוא לאיזה מישהי, בוא לאנשהו, בוא נעשה, בוא נטעם, בוא נמכור, בוא תהיה שליח אצלי. זה אתה מחטיא אותו. מי שמחטיא את החבר שלו, אין לו חלק באלוקי ישראל. העונש שלו קשה מנסו. אתם יודעים, יושבים פה אנשים לצערי, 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 שהם לא אשמים למקום שבהם הם הגיעו. היה להם פעם חבר שאמר לו, בוא ננסה, בוא נטעם, בוא נתחיל, בוא ניסה. בוא, מה אכפת לך? על הבוא הזה פעם אחת אתה נשארת כזה. אתה השארת את החבר שלך כזה. יש לי בחור, אני לא רוצה פה לזעזע אתכם. יש לי בחור, לא עלינו. לא עלינו, לא עלינו. קבר שני ילדים. בחור מראשון לציון. אפרופו מראשון לציון. הוא קבר שני ילדים, והבן שלו השלישי עכשיו גילו לו את המחלה. בן אדם בן 49. הבן אדם בוכה על ערס דווי, אומר לי, אתה יודע מה הרב? מה כבר עשיתי? ואיך שהוא ענה לי, הוא שאושר אותי, מה כבר עשיתי? הוא אומר לי שבזכות השיעורים שלך אני מבין מה עשיתי, אבל מה? עד כדי כך? שאלתי אותו, מה עשית? הוא אמר לי שעד לפני 5-6 שנים, הוא היה מתעסק בדברים לא טובים. אמרתי לו, מה זה דברים לא טובים? הוא אמר לי, הייתי מוכר סמים. הייתי מוכר לאנשים סמים. אמרתי לו, אתה יודע כמה ילדים החריבו את הבית מסמים? כמה זוגות נישואים התפרקו בגלל סמים? אתה יודע כמה ילדים התאבדו מסמים? כמה הורים קבעו ילדים בגלל סמים? התחיל לבכות, אומר לי, כן, אני מבין, אבל ככה לקבור שני ילדים, וילד השלישי האחרון שלי חולה? אמרתי, תגיד לי, אתה חושב שבעולם לא הכל זה כדור חוזר? לא הכל זה בומרנג? לא הכל זה מראה? מה שאתה מראה יתראה לך בחזרה? ראית פעם מראה מטומטמת? שאתה מראה לה שתיים, היא עושה לך ארבע, שאתה מחייך, היא בוכה. מה שאתה ראה לה, היא תראה לך. בחיים הכל חוזר. בחיים הכל זה מידה כנגד מידה. אתה מחטיא אחרים. אתה מחטיא את המטרה. אתה מחטיא אותם לדבר עבירה. מה אתה חושב? שאתה לא, אתה לא חוטא. גדול המחטיאו מן ההורגו. שאתה מחטיא מישהו, עדיף היית הורג אותו. כי שאתה הורג אותו, הוא מת פעם אחת. אבל כשאתה מחטיא אותו, אתה משאיר אותו, מת כל החיים, חי מעלך, מת מעלך. לכן אומרת התורה, ציווה השם את בני האדם שיבואו לתקן את הקלקול. כי הכי קל זה להחריב. הכי קל זה להגיד, אה, הוא מלווה, הוא סוחר, יאללה, שימות. אסור לנו להגיד דבר כזה, אלא לבקש או לעשות ולתקן את המקולקלים. לתקן את עצמנו שקלקלנו בחיים. זו המטרה שלנו. אנחנו, יש לנו מטרה אחת, אלת. המטרה שלנו היא מטרה יחידה. אחרי השיעור הזה, לפחות, יש לי מטרה שאליה הגעתי. למה הגעתי לכאן לאלת, מלבד
באמת ההנאה שאני נהנה פה, ואני מטייל פה, ואני נח פה, ואני באמת מתענג פה. המטרה המרכזית שאליה לפחות הגעתי, ולפחות הוא היא הסיבה שאני נמצא כאן, שאחרי השיעור הזה נפסיק להחטיא אחד את השני. נפסיק לעשות רע אחד לשני. נפסיק להיות לבושים יפה, אבל עם מעשים מכוערים. אלא לא משנה איך אנחנו לבושים. הגיע הזמן שיהיו לנו מעשים טובים. ומעשים טובים זה לזכות את הרבים. זה לזכות אחד את השני. יש לי בחורה בת 39. אני לא רוצה לספר לכם מה היא עוברת, כי יכול להיות שהיא בשיעור הזה. והיא אלעתית. אז אני לא אתן יותר מדי פרטים. הבחורה הזאת אין לה יום אחד של נחת בחיים. הבחורה הזאת, החיים שלה זה לא חיים, זה ריקבון. היא כל פעם אומרת לנו, כל פעם שאנחנו באים, היא... ברוב השיעורים שלי פה באלעתי הייתה בחמש, שש שנים האחרונות. והיא כל פעם אומרת לי, אם היה מותר להתאבד, אני הראשונה לעשות את זה. ואני יודע למה. אני יודע למה. אני חושב שגם היא יודעת היום למה. כי כל החיים גררה נשים ללבוש זנותי ולמעשים זנותיים ולעשות דברים אסורים, ומי שהיום הכי אוכל אותה בחיים זאתי. ואני לא אומר את זה פה, חס שלום לשפוט אותה. היא בעצמה אומרת לי את זה. אומרת, אני מהשורים שלך הבנתי שמה שגרמתי לאחרות להיות, הקדוש ברוך הוא בסוף השאיר אותי כזאת. כשאתה לוקח את החבר שלך לאימורים, אתה לא עושה איתו מצווה. אתה גם לא עושה איתו טובה. אתה פשוט גומר לו את החיים. למה? כי מהאימורים האלה בסוף הוא יפרק את הבית. תתפרק לו המשפחה. הילדים שלו יישארו עניים. בלי קורת גג בחיים. והוא, במזל הכי מזל הכי גדול, יום אחד יסגרו לו את החובות. במזל הכי רע, הוא פשוט ישים חבל לתלות. הוא יתלה את עצמו. אז מה עשית? למה החטאת אותו? למה גרמת לא לשלם ביוקר? למה גרמת לא לכזה אבון פלילי חמור? אתה לפעמים חושב, מה כבר עשיתי? לא עשית כלום. אבל הובלת את חברך לבאר שחת. לקחת את החבר שלך למקומות אסורים. פירקת לו את הבית, הרסת לו את החיים. לכן הגמרא, המשנה בסנהדרין מביאה, שמי שמחטיא את חברו, אין לו חלק לעולם הבא. כי אתה עכשיו צדיק, יכול לחזור בתשובה, אשריך, מה טוב חלקך. אבל יש לך חבר שהולך למקומות אסורים, שנפל לסמים, נפל לחובות שהוא לא יוצא מזה, ברח מהמלווים, לא יודע מה הסיפורים שיש היום, ולא חסר. וכל מה שהוא הגיע אליו, הוא נפל, והוא גמור, והוא שם, בגללך. כי אתה משכת אותו, לקחת אותו, או אפילו הצעת לו. לכן אדם צריך כל בוקר להגיד, שלא ניתן את צערה. שלא נטה אנשים, שלא תיפול תקלה תחת ידינו. הרב ויצמן נוהג לברך אנשים, שלא תיפול תקלה תחת ידך. מה התקלה הכי גדולה? זה להתקיל אחרים. לתת לאחרים דרך שהיא לא נכונה ליפול בה. לכן אומרת התורה, כשאדם רואה, כמו שראינו אתמול בלילה, רעידת אדמה עוצמתית בטורקיה, סוריה, לבנון, שהורגשה גם בארץ. הרי מי רוצה לראות חורבות? מי רוצה לראות אסונות? מי רוצה לראות מאות וצרחות? אף אחד. לכן כתוב הבעל תיקונו. אדם צריך לתקן. כי זה לא חוכמה, השם אומר מה? לא חוכמה להחריב. אני יכול להחריב באופס אחד קטן, בפיפס אחד קטן. החוכמה זה לתקן לפני שאני מחריב. החוכמה זה לשנות את עצמך. לעשות תיקון. עולם יחיד יש לקדוש ברוך הוא, אשר בני אדם דרים בו. עולם זה אשר הם קלקלו ואשר הם יתקנו. וטוב לו אשר תיקן בעולמו. אשרי האיש הזה שתיקן בעולם הזה. תקן את עצמך. אחרי זה תקן את האחרים. תעסוק כל החיים בלתקן לאנשים. אדם מתקלקל לו משהו בצנרת, אז הוא מביא אינסטלטור. אחרי שהוא מביא אותו, הוא מודה לו. אדם משתבח שמו לעד, מתקלקל לו איזה איבר בגוף. אז הוא בא לרופא, הוא מרפא אותו, אז מה הוא עושה? הוא מודה לו. אדם חס ושלום, הלך לו איזה משהו במחשב, אז הוא קורא לטכנאי, או איזה כרטיס... של המקרר, או משהו במכונת כביסה, אז הטכנאי מתקן לו, אז הוא מודה לו. ואדם שנתקלקל לו השעון, אז הוא הולך לשען, והוא מתקן לו, אז הוא מודה לו.
ואדם שמתקלקל לו אוטו הולך למוסכניק והוא מתקן לו והוא מודה לו, ועל כל התיקונים האלה בני אדם מודים לבני אדם. ויש אחד שהקדוש ברוך הוא מודה להם, מי שמתקן בני אדם ועולם. כל שיעור תורה רבי דניאל שאתה הזמנת פה באלת, ואנשים שותפים לו באלת, ואנשים ביחד עשו יד אחד להביא עוד שיעור תורה באלת, שהשיעור הזה הוא לא סתם שיעור תורה שבא לבדר או להצחיק, הוא בא לשעשע או לא יודע מה לעשות, הוא בא לתת מוסר וערכים. רבנו בכי כותב, אשרי כל מי שמזכה הרבים, הוא מלמד תורה בישראל, הוא מרביץ תורה בישראל, ואשרי הכי גדול זה מי שמלמד תוכחה ומוסר, שעל ידי תוכחה ומוסר את אשר יאהב השם יוכיח. אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, כבוד הרב, אומר, אם יהודי שמע תוכחה וקיבל אותה, זה בגדר זכה. 10 אנשים, עומדים מול ילד שעומד להיכנס לבריכה, ויש בתוך הבריכה חוט חשמל רופף. הילד נהנה מהבריכה, כיף לו מהבריכה. הילד יודע, יש מים, איזה כיף, הולכים להיכנס למים. אחד אומר שיהנה שיכנס, אחד אומר, אבל הוא יכול להסתכן, נו, אבל מה אני אתן לו לבכות? השלישי אומר, מה אני צעק עליו עכשיו, ילך וזה וזה. והרביעי אומר, והשישי, ואחד אומר לו, ילד, אל תיכנס. והעשירי בא לוקח את הילד ומוציא אותו וזורק אותו משם. נכון שבעיניים שלנו מהצד, אתה אומר, זה שזרק אותו, סרעו, זה שצעק עליו פחות רע, זה שרצה שיהנה, איזה טוב הוא. ואנחנו מה יודעים? שמי היה הכי טוב מכל העשרה שצעק על הילד, או העיר לילד? זה שמה? למה הוא עשה? אומר השם, את אשר יאהב השם יוכיח. אם זכית לשמוע תוכחה, אם זכית לשמוע שיעור מוסר, סימן שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. למה אוהב אותך? כי בזכות זה אולי אתה תנצל, אולי לא תיכנס לבריכה הזאת ותתחשמל. כל מי שבא לשיעור תורה הוא בגדר זכה, כי אחרי שיעור תורה אולי תציל את עצמך, ואם הזמנת שיעור תורה אתה תציל את עצמך ואחרים. ויש לך עוד מעלה, שהשם הכי אוהב אותך, ואתה בגדר מציל. לא מציל, מציל. כל שיעור תורה זה הצלה. לכן כתוב אשרי מי שמתעסק בתיקונו של עולמו של השם. ואיך עושים כן? מסמכים שמיים וארץ, ונזרים ביותר ומתרחקים מהחטאת הרבים, ונלחמים על הקרבת וזיכוי הרבים. מה החג הבא שלנו, אלת? פורים, איזה הבחור המתוק הזה מאתמול, נכון? איזה מתוק הוא. פורים אומרת התורה הקדושה, מה זה פורים? מה זה פור? גורל. גורל. נכון, אתם מכירים את אלה בבית העלמין שאומרים, הכל מכתוב, זה הגורל שלו, נכון? האם גורל יש אפשר לשנות או לא? כן. תנו לי ראיה, נשים אפשר לשנות גורל, כן או לא? כן. בטוחות? האם אדם יכול, מי אמר? יפה מאוד, שרה אימנו אמרת, נכון? לא טעיתי, שמעתי. שרה אימנו, דרך אגב, למה שרה אימנו צדיק? בטוח שאתה תלמיד של הרב. למה? למה שרה אימנו? לא סתם עוד השרה אימנו. כי אסתר היא צאצאה של שרה אימנו. למה שרה אימנו? כי שרה אימנו שינתה את הגורל שלה. על פי מה? על פי המעשים שלה. על פי הדברים הטובים שעשית, על פי ציווי השם. לכן כל פורים זה להחליף את הגורל, כל פורים זה לסובב את הפור, זה להחליף את המזל, כל פורים זה להחליף את הדין שלך. מה היה הדין של עם ישראל? הרב, מה היה הדין של ישראל? כליה. מה עשו שני אנשים? לא היו יותר, היה את מרדכי והיה את אסתר. מה הם עשו? פשוט התנהגו שונה מאחרים. מה זה שונה? אני עושה את מה שהשם מצווה. מה השם מצווה? לזכות את ישראל. אנחנו נתנה כמו שהשם מצווה. וזה מה נעשה? להציל את עם ישראל. יש פה מישהו שלא מכיר אדם בשם מרדכי? מוטי. אתם לא מכירים מרדכי? מורדוך.
שמעתם פעם על חבר בשם אמן? יש לכם חבר בשם אמני? לכם אין איזה בת בבית או איזה חברה או דודה שקוראים לה אסתר? אסתי? אסתריקה? מצאת לו שם? אבל שמעתם פעם על מישהי שקוראים לה זרש? יש לכם אחות בשם זרש? למה? כל התורה, מה זה כל התורה? כל התורה זה לקחים. מה כתוב במשלי? לקח, טוב, נתתי לכם תורתי, אל תעזובו. מה זה לקח טוב נתתי לכם? דניאל אהוב שלי. מה זה לקח טוב? שאיזה עבריין רוצה לחנך מישהו שטעה איתו, מה אומר לו? לימדתי אותו לקח. אל תראו אותי ככה. רבנו, אני לא כזה אכזרי, אני פשוט לימדתי אותו לקח. ופעם הבאה אני יודע איך להתנהג איתי, אני לא פרייר. הוא עושה רגע. אז מה, אבל למה ככה? אז הוא אומר, זה לא התאכזרות, הוא למד לקח, רבנו, לא הייתי מלמד אותו, הוא היה טועה איתי פעם שנייה, הייתי אין מקום לטעויות. אתה בא לשוטר, אתה רואה שוטר מתוק. יש לי חברים שוטרים, יש לי גם מכאן וגם מכאן. אני אשתבח שמו לעד. איזה מצחיק זה. אתה בא לשיעור תורה, אתה נכנס לשיעור תורה, אשתבח שמו לעד. אתה לא יודע את זה, בסוף אומרים, אתה יודע מי זה? זה היה פלוני, אלמוני. יאל, אני אומר, אשתבח שמו לעד. אתה בא לשיעור אחרי זה, יושב מול חמישהו, אתה יודע מי זה? זה אחד המפקדים הבכירים במשטרה. אני אומר, למה לא נפגשו ביחד? איזה שיעור היה יוצא, יאללה. מה שקרה שוטרים וגנבים? מה זה שדבר שמולד? טוב, אתה בא לשוטר, שאתה אוהב אותו, אתה לא תגיד לי, לא חרם, לא חרם. הוא גם קרה. היום פעם ראשונה, אחרי 10 שנים, ראיתי פיאט פונטו פה באילת. לא ראיתי פיאט פונטו כבר מלפני גיל 30. עכשיו, אולי של אחד ממכם, אני לא יודע, אבל פיאט פונטו לבנה עברה פה, לא ראיתי את מי שהייתי בן, אני לא יודע. לא שונה. עכשיו, אתה רואה שוטר עוצר איזה בחור, אתה רואה דרוויש יושב באוטו, מה זה חמוד, חנה, מה זה חמוד? אתה אומר לשוטר, תגיד לי, למה, לא חרם? הוא נגע בטלפון. אבל נגע בטלפון, הייתם רוכל לו. מי שנוגע בטלפון, 40% רואה קבורה. או 80% נכה. אמרתי לו, כן, אבל ראית בחור דרוויש. אתה רואה נעשה אלפי פונטו. אתה רואה עמך ישראל. ותר לו. אומר, אם הייתי מוותר לו, 100% לא לומד לקח. זה שהבאתי לו דוח, יש עוד סיכוי שילמד לקח. צודק אבל. שזה גם תלוי בי, אני אומר שהוא צודק, מה אני אעשה? מה אני אעשה? בוא צדיק שלי, בוא. מה הוא? לא, באמת? בוא, גבר עליך, בוא, בדיוק דיברנו על מלשיני, על שוטרים. בוא. הבנתי שגם אתה שוטר לשעבר, לא? זהו, אתה רע לזה. איזה מדוג אתה, בוא, גבר, בוא. בדיוק דיברנו על שוטרים. זה השוטר, לא? זה השוטר, יאללה. בוא, גושקוש, בוא. זה אלעתי, זה שלנו. כן, אז בדיוק אני מדבר על זה שלמה יש שוטרים? ללמד אותנו לקח. למה אדם מקבל עונש? ללמוד לקחים. למה למדים ילדה קטנה בת 10, אם פעם הבאה את מאחרת, את לא נכנסת לשיעור. למה? שתלמד לקח, לא לאחר. כל הטעויות שאנשים עושים, כדי שהם לא ייטו יותר, הקדוש ברוך הוא מביא לנו לקחים. עכשיו היה אסון. רוצים שפעם הבאה לא יהיה אסון. אז מה מביאים? צוות שנקרא, צוות של הפקת לקחים. למה? כדי שפעם הבאה לא יקרה יותר. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתם רואים בתורה שרשמתי וכתבתי, הכל היה אמת. רק למה הבאתי לכם את המתנה הזו שנקראת תורה? תורה זה מתנה. מה המתנה? תורה כולה הפקת לקחים. מהתורה אתה מפיק לקח. איך צריך להתנהג ואיך לא. מה נכון לעשות ומה לא. איך צריך לנהוג ואיך לא. איך צריך לדבר ואיך לא. איך צריך לחשוב ואיך לא. איך צריך להרגיש ואיך לא. מתי להגיד, מתי לא. בורא עולם מדבר עם ירובעם בן נבט. אומר לו, אני, אתה ובן ישי נלך ביחד בגן עדן. ירובעם בן נבט היה, קחו את הרב הכי גדול במדינה, בארץ, בעולם, כל הדורות, אני לא מגזים. מי שקצת למד מדרש, יודע.
היה גדול הגדולים, דיין הדיינים, פוסק הפוסקים, גדול עולם יורבעם היה. אמר לקדוש ברוך הוא, לא הבנתי, רגע, אני, אתה ובן, מי יהיה ראשון? אומר אמר שהוא לא התכוון אני או בן ישי, כי הרי כתבתי לך אני, אתה ובן ישי. כאילו אני, אתה ודוד המלך. הוא התכוון מי בראש, מי יהיה ראשון, אני או אתה? מידת הגאווה הייתה נעוצה בליבו. לאן הוא הגיע? לשום מקום. למה זה רשום לנו? כדי שנלמד לא להיות כאלה. למה? תראה, התורה לא אומרת שמי שנכשל הוא טיפש, דניאל. מורה בבית ספר, מורה בבית ספר. אם אתה טעית בשתיים ועוד שתיים כתבת שלוש, מה הוא עושה? איקס או וי? ואם אתה אחרי זה מתקן לארבע, נשאר לך איקס, הוא עושה לך וי. תראה לי את המורה הזה. אצל הקדוש ברוך הוא, שימו לב, מי מקבל איקס. איך רושמים איקס, תראו לי? איך רושמים איקס? איך רושמים איקס? ראית איך עשית? אחד למטה, שני למטה. איך רושמים וי? אחד למטה. אומר הקדוש ברוך הוא, אצלי מי שהולך למטה, מי שנופל, אין לי בעיה איתו. אם שוב הוא יתפול, יש לי בעיה איתו. כי נפילה ונפילה זה איקס. אבל אם נפלת וקמת, אתה וי. תקום. אין לי בעיה שנפלת, אבל אל תיפול עוד פעם. נפלת? קום. אצל הקדוש ברוך הוא, למה יש תורה? כי נפלתי, קמתי. מה זה התורה? שאם טעית, אין דבר, תקום. תלמד מנה. אדם חכם, אומר שלמה, זה הלומד מטעויות שלו. זה חכם. מי זה טיפש? העושה טעויות וחוזר עליהם. זה טיפש. מי הוא גאון עולם ממוזל? מי שלומד מטעויות של אחרים. מי שלומד תורה, מה הוא קודם כל לומד מטעויות של אחרים? כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי, אל תעזובו. בוא תראו את מי שנופל בנידה לאן מגיע. מי שנופל בנגיעה אסורה לאן מגיע. כל החיים זה תורה. תורת חיים נתתי לכם. אשר שמתי בכם, שמתי בכם תורה. תפתחו את העיניים. תראה ילד שנוגע באישה באיסור. איזה כבוד הוא מוריד לה. ואיזה בושות הוא עושה לה. ואיזה בושות לעצמו. ואז נכנסת להיריון. ואז הוא אומר, לא, זה לא היה בכוונה, זה לא בטוח שזה אני. ואם זה אני לא רוצה אותה בתור אישה, זה היה רק להנאה. והיא מלא. מי איזה עבירה אחת קטנה שנקראת אבון הנידה, שמירת נגיעה. תראה מה קורה לעולם. יש לנו מסעדה בקיסריה, נקראת, הייתה נקראת הצלבנים. עובדת בשבת ומוכרת מאכלים אסורים של משה. והיא הייתה מסעדה שמחתיה את עם ישראל. אני אכלתי שם שהייתי חילוני. ואני אומר לכם, המסעדה בין הטובות בארץ. באמת. לא עברו כמה שנים מאז שהייתה פתוחה, בעל הבית קיבל סרטן בכל הגוף. בא לרב, לא זוכר מזה, נראה לי הרב קופו, לא זוכר בדיוק את הפרטים, לא משנה, בא לאיזה רב ואמר לו, תקשיב, אתה מאכיל נבלות וטרפות? הרב דוב קוק, נכון? אם אני לא טועה, אני חושב ככה. אמר לו, כן, אתה פתוח בשבת? אמר לו, כן. זה בדיוק תומר, מה שסיפרת לי, שהפסקת עם השבתות, עם המלון וזה. תקשיב, לא עלינו. אמר לו, אני מבטיח לך, שאם אתה תשנה את המקום ותקדש שם שמיים, כל המחלות שהשם שם בך, ייקח אותם ממך. אני לפני חודש בדיוק מהיום, לפני חודש של היום, הייתי שם פעם ראשונה אחרי 14 שנה. כי שמעתי מהרבה אנשים שלא רק שזה נשארה מסעדה טעימה, היא הפכה להיות סגורה בשבת וקשרה למאדרין. עכשיו, מה השם שלה? לא הצלבנים, אלא... לא, אין אותיות בשם. שמו מקף באמצע. הצל בנים. אני רואה את אח שלו, שימון, שימשו, אני רואה את אח שלו, אני אומר לו, תגיד, זה פעם שנה שאני פה אחרת, אני אומר לו, תקשיב, הרבה יותר טעים מה שהיה, והשתבח שמו כשר. איך אחיך? נראה שתתפו, תפו, בלי עין הרע, בריא. איפה הוא? הלילה טס לתאילנד. אני עוד אגיד לו, הצדיק הזה. תגיד לו, רונן שאולם אמר שהוא אוהב אותו. אני עוד זוכר את אבא שלך, עם ישראל קודש קודשים. לעתיד לבוא, אומרת התורה, על החג שבא עלינו לטובה, פורים.
לעתיד לבוא כל המועדים מתבטלים מלבד חג הפורים. למה? מה יש בחג פורים? יום הולדת שלך. שתאמר, מזל טוב גוש גוש, וואלה, יודע. מה יש בפורים? קריאת מגילה. גם נשים, אתם חייבות בקריאת מגילה, אתם יודעות, נכון? שרכן. אלה גם שלא יודעות עושות ככה, ברור, ברור. שאתם תודעת, בטלי את לילה של פורים, אני שמעתי שגם אני חייבת, יאללה. משחק, כן, ברור שאני יודעת, אימא לי, לא ידעתי עד היום, וזה. איזה צדיקות אתם, אני בלי משקפיים, אתה אמין? קריאת מגילה, מקרא מגילה, מה יש במגילה? לקח טוב נתתי לכם, תורתי. אל תעזובו, נו, אז מה אם כולם משתתחים בפני אמן? מי שלא משתתח בסוף נזכר. שמו נזכר לעד. כי טוב שם משמן טוב. מה זה שם טוב? המעשים הטובים שלך. כלפי מי? כלפי מי שאמר והיה עולם. קריאת מגילה זה התשובה של עם ישראל. זה המסירות נפש של התורה שמסר מרדכי ואסתר. תלמד מהם. מה זה מתנות לאביונים? חסד של אמת. אדם שהיה עשיר ונפל, הוא לפני זה שתמיד היה עני. למה זה נקרא מתנות לאביונים? למה אביון? אביון יותר מעני. למה יותר מעני? כי אביון פעם היה לו. ושלא נדע, שלא נדע, מי הם אלה שמתאבדים ומאבדים את עצמם? אלה שהיה להם ונגמר להם. הם הכי קשה להם. למה? הוא כל החיים ידע להיות למעלה, היה באיגרא רמא, נפל לבירא עמיקתא, והוא לא יודע איך להתמודד עם מה שהוא נמצא בו. אדם שהיה כל החיים עני, מצווה לעזור לו, אבל הוא כל החיים היה עני, הוא לא משתגע מזה. הוא רגיל לחיים של העניות. לכן יש מצווה של, של מתנות לאביונים. משלוח מנות. מה זה משלוח מנות? מה מובחר במשלוח מנות בפורים? מי יודע להגיד לי? בסדר, זה אנחנו יודעים, להלכה, אנחנו יודעים. אבל מה מובחר? למי לתת? לאדם ש... נכון, צדי, לא, אתה לא חושב, אתה בטוח קושקושון שלי. משלוח מנות זה משלוח מנות מלשון לשלוח. איזה מי שישב בשיעור אומר לי... רבנו, זה שישב לידי, כל יום שולח מנות. אמרתי לו, מה אתה אומר? אומר לי, כן, זה לא צריך את פורים, הוא כל יום שולח מנות גבר. איזה משוגע, איזה דור, רבנו, היום נוסע על... שאתה אומר, שישלוח מנות, הוא עושה... מה זה משלוח מנות? משלוח מנות זה לעשות שלום ומחילה ושבירת הכבוד. יש לי בחור שמגיע לשיעורים שלי הרבה. והוא שיהיה בריא, הגיסים שלו לא מדברים איתו, לא, הוא... לא יודע מה הסיבה, לא רוצה להיכנס. אמרתי לו, ועשתה להם לא בסדר? הוא אומר, הרב בי נשבעתי, לא עשתי להם שום דבר לא בסדר. אני כזה גיס טוב, אח טוב, שתמיד עזרתי לאחיות שלי, עזרתי להם, אני לא יודע, אני תמיד עזרתי רבנו. תמיד עזרתי. תמיד עזרתי, תמיד עשיתי טוב. ראית? כל מה שאתם מדברים, אני חושב שזה עליהם. את רואה? עכשיו היא אומרת, אין, עכשיו הוא מדבר עליי. עליי. עכשיו אמרתי, אני צריכה לתת לאחר שלי. השתבח שמולד, איזה כיף לשמוע את זה. טוב, תקשיבו. תקשיבו. הוא בא בוכה לי, בוכה לי, בוכה לי. מה קרה? אומר, בשנה האחרונה זה היה קטסטרופה. מה קרה? אומר, בשנה האחרונה כבר לא שתקתי. כבר הייתי עונה, הייתי כבר מתעצבן, הייתי מקלל. אמרתי לו, אבל לא מתאים לך. הוא אומר, כן, לא מתאים לי, אבל זה לא שהתחלתי. פשוט הוציאו אותי מדעתי כבר, כבר לא עמדתי בזה. אני כל כך עשיתי רק טוב, נתתי רק טוב, הראתי רק טוב. אמרתי לו, דע לך, אלה שעושים רק טוב, נותנים רק טוב, נותנים יותר מדי, זה הבעיה. היותר מדי הזה. טוב, מפה לשם, שיח, אמרתי לו, תקשיב, למה אתה פונה אליי? אמרתי, תראה, אני אגיד לך את האמת, אני בסך הכל אוהב אותם, אני אין לי משהו נגד הגיסים שלי. אבל בשנה הזאת זה כבר, אני כבר מגיע, אם הייתי מגיע כל שבת להורים שלי וחג, היום זה ממוצע של פעם בחודש, חודשיים אני מגיע. אמרתי לו, אוקיי, ומה השאלה? אומר, להורים שלי יש צער גדול. לבריאות. הוא אומר, אבא שלי ואמא שלי כבר לא על קו הבריאות בגלל זה. והוא מסכן, הוא רבע שעה מחזיק אותי, אני כבר גמור. היה יום רביעי או חמישי שעבר. אני אומר לו, אבל למה אתה ככה בצער? הוא אומר, אני כל כך אוהב את האחים שלי, את האחיות שלי, את הגיסות שלי, את הגיסים שלי. אני כל כך אוהב את ההורים שלי, אני כל כך אוהב את המשפחה הזאת שהם... אני רואה את אבא שלי ואימא שלי. אנשים שנהיו עצובים, הוא אומר. כואב לי עליהם. אמרתי לו, אם כואב לך עליהם, תעשה מעשה. מה? תשבור את הכבוד שלך. ת,
תוריד את האגו שלך. אתה לא תפסיד מזה. אם זה ימשיך ככה, כמו שאתה מספר לי, טוב, לא יצא מזה. הם כנראה לא יגידו סליחה. הם כנראה לא יחזרו בהם. אם אתה כזה גדול, אם אתה כזה חכם, אם אתה כזה צדיק, כמו שאני חושב, לכם כזה מתוק, שב בשבת, תעמוד בשבת, לא יודע מה, קח כוס יין, לא יודע מה, לפני הקידוש, אחרי הקידוש, לא יודע מי מקדש שם אצלך. תעמוד, תגיד, חבר'ה, תעצור, אני רוצה לבקש סליחה מהגיסים שלי. אני רוצה להגיד סליחה. לא משנה מה היה. אני רוצה, לא שתמחלו לי. אני רוצה, לא שאני נמחל לכם. אני רוצה שאתם תמחלו לי. אני לא רוצה יותר שאני אהיה ככה. אני בסך הכל אוהב אתכם. אתם אנשים שאני אוהב אתכם. ויש פה זוג אנשים, ההורים שלי. למה לצייר אותם? אמר לי הרב, ומה יצא מזה? אמרתי, יותר גרוע מה שנמצא עכשיו לא יצא. מה אכפת לך? אתה יודע איזה גדול אתה בפני השם? אתה יודע, הם יושבים שם אנשים טובים סביב השולחן, הם לא יראו אותך סמרטוט. הם לא יראו אותך קטן שבקטנים או שפן. הם יראו אותך גדול. אתה יודע למה אתה נקרא יהודי? כי אתה על שם שבט יהודה, על אדם בשם יהודה, שעמד ועודה. עמד וביקש סליחה. לבקש סליחה זה גדולה. אדם שיודע לבקש סליחה זה דבר גדול. אתה יודע מה? לא למענם. למרות שאתה אומר שאתה אוהב אותם. שריך שאתה אוהב אותם. למרות שאתה פגוע מהם. למרות שהם פגעו בך. הכל בסדר. יש שם זוג הורים. שמח אותם. הרב, אני לא... גם אם קשה לך, שבור את האגו. שבור את הכבוד, לא תפסיד. קשר אליי במוצא שבת. לא עניתי, לא עניתי, לא עניתי, לא עניתי, לא ידעתי מי. עכשיו זה אדם מאוד קרוב אליי. עניתי לו, אמרתי לו, מה? אומר לי, הרב, אתה לא יודע. אומר, אבא שלי אדם שלא מזיל דמעות. ראיתי אותו עם דמעות בעיניים. אמא שלי זה אישה כזאת שלא תגיד מילה. אומר, פשוט רעדה כולה מהתרגשות. אומר, האחיות שלי היו בשולחן. הסתכלו עליי באהבה, כאילו... תודה שעשית את זה. הגיסים שלי הסתכלו לי בעיניים ואמרו לי, גם אנחנו אוהבים אותך. אמרתי לו, מה הפסדת מזה? אמר לי, הרב, מאיפה אתה מביא את זה? אמרתי לו, מהתורה. תורה מלמדת, כי לקח תורה נתתי לכם. תורתי אל תעזובו. הפורים הזה מלמד אותנו. ללכת לעשות מתנות לאביונים. מי זה? לעשות משלוח מנות. למי הם שולחים מנות? לאלה שפגועים מאיתנו. שחלילה... פגענו בהם, אפילו בלי כוונה. שלח להם מנה, אבל מנה טובה. שהמנה הזאת תקרב ביניכם. כי שולחן מקרב עם בני אדם. הפוסקים כותבים, כבוד הרב, הרב יודע, יודע. הפוסקים כותבים שאם אדם רוצה לקרב מישהו, צריך לקרוא לו לשולחן. איפה עושים את רוב הסולחות? פותחים שולחן. כשעושים שמחה, אירוע, מה עושים? שולחן. חתונה, מה הדבר הכי משמח שיש? שולחן. כל שמחה. שולחן. הפוסקים כותבים, אם יש אדם שאתה יודע שנפגע ממך, קרא לו אליך לסעודה. בפורים, בכלל כל יום. פורים, למה? כוון בסעודה שהאוכל שאתה עושה לו, אתה מארח אותו, אתה שם לו שיפודים, שם לו כוס יין, אתה מפנק אותו, לא במנות, שתי מנות, ב-700 מנות. תכוון, משלוח מנות מותר. ככה פוסקים. תכוון, משלוח מנות. הרי מה זה משלוח מנות? אני נותן לך שתי מנות. ולחבר אני נותן עוד שתי מנות. בשתי מנות מה אתה נותן? איזה כוס יין בקבוק קטן ואיזה עוגה, עוגיה, עם איזה אני יודע מה... עכשיו עוגת שי, שאני לא יודע אם הוא יסלח לך, נותן ביס, הוא שעוד נשבר אותו השיניים. איזה משלוח מנות? זה צריך לתת לו כרטיס של רופא ביחד עם המשלוח, יש את הבר שם עולם. עכשיו, מה אנשים עושים? קונים ביש, בעין, בשושר עד, בלי עושר, עם עושר. הם קונים שם, יש את הבר שם עולם, עד מיליון דברים חלקים. לא, תביא לך שני אנשים. תושיב אותם בשולחן. תארח אותם. תגיש להם. תאכיל אותם. תאמין לי, קיימת את המשלוח מנות. עשית שלום עם מי שכועס עליך. כל המטרה של פורים זה שלום. הלאה, לסיום הקטע הזה, מה זה המשתה? המשתה זה הכנסת אורחים ופתיחת ליבם במשתה. ומה זה המחצית השקל? זכר למחצית השקל? למה מחצית? איזה אותיות זה מחצית? לא, מחצית נכון, זה חצי.
אבל מה זה מחצית? איזה אותיות? מחצית זה מם, חת, צדיק, יוד, תף. מחצית. מה זה זכר למחצית השקל? זה מצוות הצדקה וזיכוי הרבים. מתי אתה נחשב אחד שעושה זכר למחצית השקל כל החיים, ובפרט בפורים? ברגע שאתה נותן צדקה לזיכוי הרבים ולאנשים נזקקים, אבל כבר עשינו את זה במתנות לאביונים ומשלוח מנות. אז מה זה זכר למחצית השקל? אומרת התורה, זה לתת למקומות של זיכוי הרבים, כמו להביא לרב, לכולל, פה למדרשייה, לשיעורים של הרב, לתמוך ברב. מי שמביא לאדם מזכה הרבים, מקיים לכולי אלמה, לכל הדעות, זכר למחצית השקל. ובזה בעצם הוא ניצל מכל הרעות ואפילו ממיתה. איך אני יודע? מחצית. שאדם עושה צדקה. איזה עוד זה צדקה במחצית באמצע? אז הנה העת, הצדיק, הנה הצדיק. זו הצדקה. איזה אותיות קרובות לצדקה? ח' י'. מי שעושה צדקה עם תלמידי חכמים וזיכוי הרבים, חי. מי נשאר רחוק מהם? מם וטף. מת. לכן, שאתה מזכה את הרבים, אתה חי. שאתה מחטיא, אתה מתרחק. מחטיא הרבים, אתה בגדר מת. לכן כותב אור החיים הקדוש רבי חיים בן עטר בויקרא א', אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. אדם, מה זה אדם? אדם זה החשיבות. מה זה יקריב מכם? זה מהפחותים שבכם. שיתרחקו ופשו, אותם יקריב. ולזה איך הוא קרא? קורבן להשם. היום יש, אפשר לעשות, היום יש בית מקדש? יש עניין של קורבנות? אז איך אני מקריב להשם? איך אני עכשיו עושה על החטא והפשע שלי, אני בא ומקריב להשם? אומר אור החיים הקדוש, שכל מי שמקרב עצמו להשם ומקרב בני אדם להשם, פטור מלהקריב קורבנות, כי הרי בגדר מקריב עצמו, הוא מקרב עצמו, הוא מקרב בני אדם, שזה שמחת בורא עולם, ואין שמח בעולם המשמח את השם יותר מזה מכולם. איך אני יודע? לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו. מי יש לו פה יותר מחמישה ילדים? ירים את היד. יש לו יותר מחמישה שיהיו בריאים? מי יש לו פה ארבעה נגיד? ארבעה. ארבעה. איזה מתוק אתה, השם עדי. איזה מתוק אתה, איזה מתוק אתה. אתה לא מפריע לי. אתה הבחור שנכנסתי אמרת להשתמט עליי? כן. מה אתה מתוק אתה? איזה מתוק אתה. אנשים כאלה יש רק בלעד, השם ידי. איזה מתוק אתה. מה סליחה כפר, אני בלעדיך לא יודע אם הייתי נכנס ככה בכזה חיוך, מה? בוא תשמע משהו יפה, בוא תשמע, בוא. אתה כל כך אוהב את הילד הזה, נכון? לא, לא, אני... תשמע. אתה אוהב את הילד שלך? לא. לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא עלינו, לא שלך, של אויבי ישראל. לקחו ילד בשבי. לא עלינו. תעשה הכל להחזיר אותו? שלנו, ילד שלא עלינו. יש לך ארבעה ילדים. אני אומר לך, אני אקח אחד. נשיך שלושה, מה אתה מתקמצן? חס ושלום, שנייה, עצור. מי אמר שיש לו פה חמישה ילדים? מי אמר? אני אקח לך אחד. לא? ויש לך עוד ארבעה. מה עוד שש? יש לי שאלה, אם היה יושב פה אבא ל-20 ילדים, ואני לוקח לו ילד אחד לשבי, האם הוא היה מוכן לוותר עליו? לא. אבל רק תענו לי למה לא, ואני אמשיך את השיעור. מה זה, מי אמר? והילד הזה הוא קצת, לא אחי, אחי, קצת בעייתי. עושה קצת בעיות לאבא. האבא שלו לבן, לא קצת במעשים של הבן. אתה צודק. אז אתה, מה שאתם אומרים פה, שאם יש לך ילד אחד, או יש לך 4, 5, או 20, זה לא משנה, נכון? טוב, את זה אני קודם כל רוצה שאנחנו ננסים בצד. עכשיו דבר שני. נגיד והצלחנו לבדות אותו. יש הסכמה מחמאס לבדות את הילד, לקח אותו בחזרה. אתה יש לך נכסים בשווי 2 מיליון שקל.
האם אתה תהיה מוכן לתת 2.5, זאת אומרת כל הנכסים לתת, למכור, ועוד 500,000 שקל לארגן הלוואות, וייתכן שתגור במלונה, אם בכלל, כן או לא. יש פה אחד שאומר שזה לא שווה? אף אחד. יש מצווה בגמרא חולין, שהגמרא אומרת שם, שמצוות פדיון שבויים לא נאמרה על שבוי בשבי, אלא על יהודי ששבוי ביצרו הרע. זאת אומרת, יהודייה שעכשיו רחוקה מהשם, עושה עבירות, יהודי שעכשיו לא שומר שבת, יהודי שלא יודע מה הוא עושה, הוא שבוי ביצרו הרע, הוא שבוי אצל השטן, הוא אחרי 120, הוא נמצא במקום הכי נידח בעולם. כף הקלע, גיהנום, לא יודע, עזבו, זה לא השיעור שלנו. אומר הקדוש ברוך הוא, הוא רחוק ממני. אתם בתור הורים לילדים לא מוכנים לוותר על ילד. ואם הילד נלקח ממכם, אתם מוכנים לשלם כל עון שבעולם, בין יש לכם אין לכם. אומר הרב הקדוש, הרב מסלונים אומר, ומה קודשה בריחו? שכל ילד שרחוק ממנו, הוא מוכן לשלם עליו עון תועפות, תחזיר לי אותו. תשיב לי אותו. שלם עליו כל סכום, תביא לי אותו הביתה. פדל לי אותו בכל מחיר, תחזיר אותו אליי, שיהיה קרוב אליי. ואיך מתקרבים להשם? על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים. זה הבן שלי הגדול. ליאור הוא שלי, זה הבן הגדול שלי. איך אתם יודעים שהוא מכבד אותי? אם אני אגיד לו תעשה והוא עושה, הוא מכבד אותי? אם אני אגיד לו תלך והוא הולך, הוא מכבד אותי? אם אני אגיד לו תקנה והוא קנה, הוא מכבד אותי? אם אני אגיד לו אל תעשה והוא מכבד אותי? והוא עושה, הוא לא עושה. מכבד אותי? אבל אם אני אומר לו ליאור עשה והוא עושה הפוך, אני אומר לו אל תעשה והוא כן עושה בכוונה, הוא מכבד אותי? אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה גורם לו להשתנות ולכבד אותי, אתה הופך אותו להיות הבן האהוב שלי. כי אבא זה תמיד הילדים שלו, אבל אחד הוא כועס, מאחד הוא פגוע, מאחד הוא מאוכזב. ואתם יודעים מי הכי שמח האבא? מילד שמקיים את המצוות, את הציוויים שלו, את הבקשות שלו. ואתם יודעים איזה ילד הכי משמח את בורא עולם? זה שגם אחרי 30 שנה דופק בדלת, שכל הילדים הקרובים יושבים לידו. דרך אגב, זה הפירוש על הפסוק, שמי שלא יודע, שעם כל הכבוד לאנשים בית חרדי, ויש לי הרבה כבוד אליהם, זה מחלוקת מי יותר גדול, אבל במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. אתם יודעים איך יודעים את זה? אבא יושב סביב השולחן שלו עם 12 ילדים, אבל אחד חסר. ואחרי 30 שנה, דופק מישהו בדלת, ופתאום זה אותו ילד שלפני 30 שנה עזב אותו. איך תהיה השמחה של האבא? כמו זה שיושב לידו, או כמו זה שעכשיו בפתח הדלת? זה שעומד בפתח הדלת. האם הוא יישב ויגיד לו בוא תיכנס, או שהוא ירוץ אליו? ירוץ אליו. האם שהוא יושיב אותו בשולחן, הוא יושיב אותו לידו או רחוק ממנו? עליו! זה הילד שלי! 30 שנה בעד בי! ואחרי 30 שנה הוא בא, שובו אליי בנים שובבים, אני ארפא אתכם, אני אוהב אתכם, תחזרו אליי. איך עוזרים בתשובה? איך מתקרבים להשם ומשנים את המידות הרעות שלנו? על ידי תוכחה ומוסר. על ידי שמוכיחים ומוסרים נפש. רק מסירות נפש ורק תוכחה. תחזיר אותך בתשובה, תשנה אותך, תעשה אותך שבכל עת יהיו בגדיך לבנים. יהיה לך מידות טובות. לחזור בתשובה זה לא סוג כובע או סוג מכנס נייק או אלגנט או ז'קט. או חולצה מכופתרת או של נאוטיקה. זה לא עושה את משה יותר טוב ממישהו. מה שעשה את משה זה לא הסמלה והסנדלים או הנעל. מה שעשה את משה זה לא השעון רולקס או השעון גנט. מה שעשה את משה משה זה שעל נעליך מעל רגליך. ואל תדרך על אנשים. כי כשיש לך נעל אתה לא מרגיש על מה אתה דורך. אבל כשאתה מוריד נעליים, אתה מרגיש כל משהו קטן, קוץ קטן, אבן קטנה, כל דבר קטן אתה מרגיש. אם תוריד את הנעליים ותלך יחף, אתה לא תדרך על אף אחד.
זה מה שעשה את משה, משה רבנו. לא דורך על בני אדם. לא מחטיא את הרבים. לא עושה עגל זהב. אני לוקח, שובר את העגל. מנפץ את הלוחות עליו. אז ישנאו אותי, יגידו שאני משוגע, שצעקתי, אמרתי, השתוללתי, פירקתי, קראתי, אני קריזיונר. אבל אני למד אותם לקח. כי לקח אותו נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. את התורה שלי אל תעזובו. לכן כל המזכה את הרבים אין חטא על ידו, ואינו צריך קורבן. וככה אומרת הגמרא בבבא מציעא, ככה לסיום השיעור. אומרת הגמרא, אמר רבי שמואל בר נחמני, כל המלמד את בן עם הארץ תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה קשה ומבטל אותה, שנאמר אם תוציא הכר מזולל כפי תהיה. עכשיו אתה צריך לבוא עליך גזרה קשה, ואתה ארגנת שיעור תורה, היית חלק מלזכות הרבים, היית חלק מהשיעור הזה באלת, אתה תהיה אחרי השיעור הזה חלק משיעור מחר באלת, והייתה צריכה להיות גזרה קשה לך משמיים, כי אתה חייב לי, אומר השם. כי אני אל נוקם ופודה. אני אבדה אותך, אני אנקום ממך. אני אקח ממך. זה התורה שלי, אם אני לא אקיים אותה, ואבוי לי. יגידו שקרן. אומר, מידה כי אני יודע ולא מקיים. אומר, עשית, תקבלו חזרה, ולא עושה. אני חייב לנקום. אבל שמחר יגידו לי, יקטרגו עליי, יקטרגים, יגידו, הנה, אתה רואה? אתה עושה לו פרוטקציה. אני אגידו, לא פרוטקציה. בוא תראה מה עשה בשבילי. הוא הלך להחזיר ילדים בשבילי. ואני חייב לו להציל את הילדים שלו. הוא עשה למעני, אני עושה למענו. כל מי שמזכה את הרבים, כל מי שמלמד, אפילו לא, לא, לא החזרת, באת ללמד, בין עם הארץ, תורה, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, מבטלה. אני מבטל אותה. כי באת ללמד את התורה שלי. אתה תראה תמונה של ביל גייטס, של ביבי, לא יודע מי על הרצפה. בוא בינינו, אתה לא תרים. אתה אפילו תדרך. אתה רואה פוסטר שלא יודע מי על הרצפה, אתה תדרך. אבל אם תראה דף של ספר תורה, אם תראה קלף על הרצפה, אם תראה קונטרס של איזה מוערש, אם תראה דף שקשור לדבר תורה, אתה תרים, אתה תנשק, אתה תשים בגניזה או תשים בכיס, או תשמור כאיזה סימן למשהו משמיים. כי מה שיש לזה ערך, אין לשום דבר ערך בעולם. שום דבר לא משתווה לו. אבל מי שמחתיא את הרבים, ומחתיא חברו לדבר עבירה, כאילו שורף ספר תורה בתוך ההיכל מול הקדוש ברוך הוא, הוא מבזהו ויורק על הקדוש ברוך הוא. לכן אומר רש"י, אם הוצאת את הטוב מהרע, אני מוציא טוב מהרע, אם ביטלת את הרע שלו, אני מבטל את הרע כלפיך. הרי שאדם בא לשיעור תורה והוא משתנה, מה אתה עושה לו? יש בכל אדם צד ימין ושמאל, צד רע וטוב, דין וחסד. אם הוצאת ממנו את הדינים, את הרע, אתה מכניס בו את הטוב. סור מרע, עשה טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, גם עליך יש דינים רעים וטובים. את הטובים אני אגביר, את הדינים אני, את הרעים אני אקטין. לכן המצווה הכי גדולה, וזה מה שכולנו עושים פה, זה לזכות את הרבים. ומי שרוצה את ברכת השם, ידע, זכות הרבים אין זכות העומדת לידו. אני אומר את זה בהלצה אלת. כן, תמחלו לי מראש. אני אמרתי את זה לרבי דניאל שבוע שעבר. אני אומר את זה גם בכאב אפילו. תראו כמה רע לעשות קל. וכמה טוב לעשות קשה. אבל כמה לעשות את הכי טוב כמעט ואי אפשר. איך אני יודע? אומר הרב במקום, נותן דוגמאות ואני אתן לכם חלק ממנה כדי שאני אספיק טיפה יותר. בוא נאסוף כסף לבית כנסת, אני מאמין שכולכם יביאו ונאסוף. נכון? אפילו 10 מיליון, כל אחד ייתן מטר, 4-5 אלף שקל, נאסוף. אם אני אגיד לכם בוא נאסוף כסף למקווה, אני אספר לכם על הגדולה של המקווה והעוצמה, מאמין שכולנו 500,000 שקל בקלות נאסוף. אם אני אגיד לכם בוא נאסוף כסף לספר תורה, אני מאמין ש200,000 שקל פלוס מינוס, לא יהיה בעיה, נאסוף. זה בצד הטוב של העניין, החיובי. אבל בצד הרע, אני אגיד לכם, בוא נביא זמר לאילת. 60,000-70,000 שקל. שעה יפה, יש לאדם לתת. בוא נלך לאיזה טיול בדובאי. כמה אלפי דולרים יש לצאת.
אם אדם יגיד, בוא, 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 בוא נזמין פה איזה סטנדאפיס, נארגן אולם, נביא אותו, צחוקים, יהיה, מה, נתפנק, נתפנן, נתחרפן. לזה יש. בוא נזמין עכשיו איזה נעשה, לא, כל דבר יש לנו. בשלילי, לכל דבר, לאלכוהול, לסמים. לכל דבר אנחנו משקיעים ונותנים. אבל יש דבר שהכי קשה לעשות. זה להזמין שיעור תורה, לזכות הרבים. לזה, אנשים לא מבינים למה צריך לתת. לזה, למה? מה זה למה? זה לא השאלה למה. זה ידוע למה. פשוט קשה, למה? כי במקום שנמצא השכר הכי גדול, יש את הקשה הכי גדול. אתם יודעים איפה הברכה בשבת שאתה בוצע לחם במוציא? באיפה ששרוף. המשנה באבות כותבת איפה ששרוף, שם נמצא הברכה. למה? איפה שקשה זה הכי מבורך. והכי קשה יותר מהכל זה לזכות את הרבים. הגענו לפה הלוך חזור דלק, זה כמה מאות שקלים, זה כמעט 1,000 שקל. אני מגיע מצפון הארץ. אתה צריך לישון פה באיזה מקום? זה כמה אלפי שקלים. אתה צריך לאכול בין לבין? אתה צריך להביא צלם איתך, בין זה הבן שלך, בין זה מישהו אחר? זה עבודה שלו? אתה צריך לערוך את השיעור, צריך שלם לאורך? המזכירה שמכינה גרפיקה? המשרדים שפועלים? מה, זה לא הוצאות? אנשים לא מעריכים את זה. אנשים יעריכו זמר ששר אותו שיר 30 שנה, ומהשיר הזה לא נתחזק, ועם אותו קול, אפילו הקול הזה קצת יתיישן ויזדקן. העיקר שהוא יהיה שם, ישלמו 30-40 אלף זקן, ויקחו לו מלון ויפנקו אותו, ויחטות ושחטות באהבה. זה למה לו, מגיע לו. הוא הרי עובד קשה, מחזיק מיקרופון, והוא משמח את הלבבות. אבל הוא מחטיא את הרבים. הוא שר שירים של אגבים. זמר יווני. הוא גורם לאשתך לרקוד עם החבר שלך, וזו רק ההתחלה. הוא גורם לאחותך לרקוד ולעשות תנועות ולשתות ולהתמסטל, ולהיות על הרצפה עם שפחתל שמחר צריך להרים אותה, כי הוא שר לשירים ומשורר לה. במקרה הכי טוב הוא גם לא היה איתה באותו לילה. זה 40 אלף מגיע לו. למה לא? הוא זמר. יש לו להקה אחריו, יש לו זה. אבל רב שמגיע לדרוש דרשה, או רב שגר פה, לא צריך לאכול, לא צריך לעזור לו, לא צריך להחזיק בו. כל רב שאתה הולך אליו, לא צריך לתמוך בו. בסופו של דבר, אם הוא ילך לעבוד, הוא לא יכול לדרוש את מה שהוא דורש פה. אז הוא יושב לומד כדי ללמד. למה מורה הולך לאוניברסיטה? הוא לא מורה, הוא אדם פשוט. הוא רק רוצה ללמוד הוראה. למה? כדי ללמד אחרים. מה הוא ילמד אחרים? כי הוא למד. איך מנתח לב יודע לנתח לב? כי הוא למד. הוא למד, מה זה לב? אבל בשביל זה הוא למד. אם הוא לא היה לומד, הוא לא יודע לנתח אותך. אז איך תלמיד חכם יכול להיות מחר דרשן ומזכה הרבים, או לדרוש לכם ברבים כל יום שיעורים חדשים ותכנים טובים, למד אתכם עוד משהו בחיים? הוא ישב ולמד. וזה שהוא ישב ולמד, לא מגיע לו? רופא מגיע לו כמה מאות אלפי שקלים. ולכל מקצוע מכובד מגיע כמה עשרות ומאות אלפי שקלים. ולאחד שמשנה לנו חיים שלמים, הוא גורם לנו מרעים להיות טובים, מאכזרים להיות רחמנים, מעקומים להיות ישרים, מתמאים להיות צדיקים, זה לא מגיע לו. זה כי אין לנו ערך לבני תורה. אין לנו ערך לזיכוי הרבים. יש לנו ערך למשקוף של דלת ו-30 אלף שקל עם הדלת. עבודת יד רבנו. הנגר מגיע לו 30 אלף. אבל זה שכותב מזוזה ב-500 שקל קלף 25 גנב? למה? כי יש לו כיפה? כי הוא הולך שחור לבן? אז הוא יישב, יכתוב מזוזה, יעבוד עליה יומיים שלמים, כל יום 250, בנטו נשאר לו 190-180 שקל בנטו נשאר לו, במקרה הכי טוב, ליום. מישהו היום פה יכול לחיות מ-180 שקל ליום, ועוד קוראים לסופר סתם גנב, אבל זה שהביא לך את המשקוף והדלת ב-30 אלף שקל, זה צדיק. הוא מוכן שלם על הקייטרינג, הוא מוכן שלם על החלות, על הבילוגה, על הבלו לבל, על 750 מילי, על ליטר וחצי הוא שם 2,000. ועל דברי תורה שמלאים את הלב של האנשים, משנים את האנשים, הוא לא מוכן לתת 200. אחר כך אתם שואלים, או יגידו,
למה בני תורה נראים עניים? זה קטרוג על עם ישראל. אתה הולך לחוץ לארץ ערב, אתה רואה בישופים, אתה רואה כמרים, אתה רואה אלה הניקולוס, פקולוס, מקונוס, עם הקסקוס, קוסקוס הזה, עם מח שימו הפיצוס דומינוס הזה, פיצה עם בשר, איך הוא נקרא, נו, האפיפיור ה-12, ה-13, זה שהאונס ילדים הזה, הוותיקן, יש להם מחלקה להטרדות אלה. הם חיים באושר, למה תומכים בהם כל הנוצרים? ועם יהודי לא תומך אחד בשני, לא עוזר אחד לשני, במיוחד לתלמידי חכמים. קטרוג גדול. ישאלו אותך מחר, למה השתמשת בכסף שלך? קנית הכל, בזבזת על הכל, ראית הכל, קנית הכל, בהכל השקעת. איך שזה מגיע לתורה? גנב, למה הוא לוקח? לפחות להוצאות אין לו. גם זה לא. כי אין ערך לתורה. אין ערך לתורה. קהל קדוש, קודם כל, היה לי תענוג. היה לי תענוג לדרוש מולכם. אני בסוף השיעור אתן למי שרוצה לשאול שאלה באהבה. הגעתי כל כך דרך ארוכה, אני לא רוצה לסיים את השיעור אחרי שעה. אבל בכמה דקות האלה שאני חשבתי לסיים, אני כן רוצה להגיד עוד כמה נקודות קטנות, לפחות לפעם הבאה שלי שתהיה באלת בעזרת השם. בעזרת השם. ולא רק אני, בכלל כל אחד שמגיע לפה, במיוחד שבא לדרוש תוכחה ומוסר, לא סתם בא להצחיק, למרות שתמיד כיף לצחוק, אנחנו גם היום צחקנו לא מעט, השתבח שם מולד. אבל הכי חשוב זה לא לקחת את הצחוקים מכאן, אלא את המוסר של החיים מכאן. את למה אני נמצא כאן? ואם תחשבו ותראו את השיעור הזה כשהוא יצא אחורה, ממה התחלנו? שהשם יסד ארץ בחוכמה. איך הוא יסד את זה? שנשתמש בזה לעשות מעשים טובים, לא נשרוף את העצים. מה אתם עושים יום יום פה? אתם שורפים, לא אתם, כן? אנחנו שורפים את העצים. בשביל מה אנחנו כאן? בשביל לתקן את העולם, לתקן את עצמנו, לתקן את החברים שלנו. איך עושים את זה? רק תורה. אז אין לך אפשרות כספית? יש לך טלפון? שלח לחבר פלקט שמגיע רב. לא איזה ליצן, לא איזה בדרן, מישהו שנותן מוסר. מישהו שאחרי השיעור שלו, לא תגיד, אור איך אני אוהב אותו, חמוד, הוא לא מזיז כלום. הוא לא מזיז כלום, אין מה לבוא. גם שחר חסון לא מזיז כלום. תראה, שחר חסון. תבואו למקומות שיש מוסר, יש תוכחה, שם מרפאים אותך, גם אם כואב לך. זה הרופא הכי טוב שלך. אדם יש לו בעיות בלב. אז יבוא הרופא ויהיה נחמד, יעשה לו, ישים על עובר, יגיד לו, נו, איך אתה מרגיש? יותר טוב, הרב. נעים? מאוד. איך אני? חמוד. יופי. תגיד לי, מה זה, כלב? לב שהוא כואב, לב שהוא פגום, לב שהוא סתום, אלוברה ומסאז' לא יעזור לו. אולי זה נחמד. אבל את הלב הזה צריך לפתוח, לעשות ניתוח לב פתוח, לפתוח לו את הסתימות, להחזיר לו את הלב לתפקוד רגיל. בשביל זה צריך לפעמים לקרוע ולדמם. אז הוא לא רופא נחמד, אבל הוא רופא מרפא. שיעור תורה שקצת חתך אותך, קצת קרא אותך, קצת הזיז לך, קצת הרחיב לך, קצת לא היה נעים לך, סימן שזה טוב לך. כי אחרי השיעור הזה אתה אולי עוד תשתנה. לשיעור כזה תגיע. לשיעורים שקצת מזיזים ומשנים לנו, או מוסיפים לנו ידע, כמו שברוך השם הרב עושה, ואם זה, אני יודע שהרב הוא תלמיד וזכה להיות מתלמידו של הרב ויצמן. הרב ויצמן זה איש, הוא השתבח שם הולד, החריפות אצלו מינון גבוה. השתבח שם הולד. השתבח שמך לעד, ובצדק, בצדק, אחרת, אם לא היו פה את התלמידי חכמים האלה, השתבח שמו, איך הייתה נראית אותו המלד? לא שאלת נראית השתבח שמו לעד, כן. אבל עדיין, יש תקווה באלד, יש אור באלד, יש השתבח שמו לעד, יש, איך יש? בזכות תלמידי חכמים. כמה טיפ שאומרת הגמרא, כמה טיפשים, אלה שעומדים בפני ספר תורה, ולא עומדים בפני תלמיד חכם. כי מה שווה התורה אם לא נלמד או נלמד ואיך ומה כתוב בה? מי מלמד אותה? התורה זה לא משחק מיסים שמגיע, שאתה לוחץ ושכה, איי או או, איי איי או או, לא. התורה לא משמיעה שמות, לא משמיעה קולות. מי מדבר אותה? תלמיד חכם. לכן, כמה טיפשים עומדים בפני ספר תורה ולא בפני תלמידי חכמים. לכן, קהל קדוש. פעם הבאה יש פה שיעור,
אוטומטית, אל תפחדו, תפיצו. היום אנשים מפרסמים זנות, מפרסמים סמים. שקית ב-300, רק בשבילך. בא לי איזה חצוף, אמר לי, מה, אסור למחור ירוק? מה, אתה כזה קיצוני? יש כאלה שמתירים. אמרתי לו, מי? מה, ברור, הוא אומר לי, מה, ירוק, מה, זה רפואי. אמרתי לו, מה רפואי? אומר לי, אני מוכר רק רפואי. אמרתי, ואתה חושב שזה מותר? ברור! אמרתי לו, מי, תן לבן שלך יהיה מכור לרפואי. למה אתה? למה אתה מקלל רבנו? אמרתי לו, אמרת שזה בסדר. לא, אבל עד הילדים שלי. אמרתי לו, ולילדים של הקדוש ברוך הוא מותר? וואלו, השתכנע על קושקושון הזה. הוא התחיל לבחור קריסטל. לא, קריסטל של המשקה. הלאה, אתם כולם נרקומנים פה, השם ידי. הלאה, אתם שוגרים, אתם תאמינו לי. יש שיעור תורה, תפיץ פלקטים. ראית שיצא איזה שיעור שאתה ממש אוהב, תפיץ אותו בקבוצה, תעלה אותו בסטטוס, לא יודע, בקקטוס. לא יודע, על הקיר, על הטפט, על החלון, אני יודע איך זה נקרא היום. לך, תעשה אותו, תפיץ אותו. כל העצה הכי טובה, זו העצה שנקראת הפצה. תפיץ את התורה, אומר השם. רע אתה יודע להפיץ, שרל אתה יודע להפיץ. רוע אתה יודע להפיץ, שמועות אתה מפיץ, לשון הרע אתה מפיץ. למה תורה אתה לא מפיץ? די עם הרע, תפיצו טוב. תזמינו טוב. תזמינו את מה שעושה טוב לכם ולאחרים. תפיצו את זה. זה החיים. ומי שחושב שזה קטן בלהפיץ, יקרא את הגמרא בבבא בתרא, שכתוב בה, גדול המעשה יותר מן העושה. מי פה בא לשיעור תורה בעקבות שחבר שלח לו פלקט שיש שיעור? תרימו יד רגע. תראה. תראה. אתם באתם בעקבות מישהו. במקרה הזה זה דניאל. לפי התורה, מי יותר גדול? אני או דניאל? אתם פוגעים בי, באמא. חיים שלי ידע. האמת? 100% איתכם. דניאל יותר גדול ממני, למה? אני נקרא עכשיו בגדר, אני נקרא עושה. למה? אני עושה. אבל מי דאג שאני אעשה? המעשה. הוא המעשה, אני העושה. הוא יותר גדול ממני. גדול המעשה, מין העושה. וכל אחד שמפיץ פה תורה, הוא המעשה. גם אם אתה לא יודע לדבר אותה, תפיץ אותה. זה שחבר שלך אפילו הלך ואתה לא היית והוא התחזק מזה, הוא השתנה מזה, זה שלך. זה לא יש לו זכות, זה שלו. לכן רבותיי, אחרי השיעור הזה, שנתחזק בזיכוי הרבים, שנתחזק בלעשות טוב אחד לשני, שנתחזק בזה שהמעשים שלנו יהיו יותר יפים מכל הבגדים שלנו, ולא משנה איך אנחנו לבושים או מתלבשים. צריך להיות אנשים עם מידות טובות, עם מידות טובות בחיים, מכבדים אחד את השני, אוהבים אחד את השני, פשוטים אחד עם השני, לא מתגאים אחד על השני, ולא חס ושלום, חס ושלום לא דורכים אחד על השני. נהפוכו, מכבדים, אוהבים, מתחת אחד לשני, מרגישים דרווישים, אין כמו הדרווישים, אין כמו עמך ישראל, אין כמו הפשטות, אין כמו הלכבד, אין, לצערי המכבדים בגדים, לא מכבדים אנשים. תכבדו אחד את השני. קהל קדוש, אילת, לפני שאני אודה, הייתי צריך לעשות את זה בהתחלה, כי הכרת אותו לפני הכל, אבל לפני שאני אודה לכל מי שקשור להגעתי לאילת, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם בשיעור שלי. באמת תודה מהלב. תודה שהייתם, נשארתם, שמעתם. באמת תודה, תודה, תודה. כן, צבי. משהו, תכף, תכף גם נגיע לזה. חבר'ה, קהל קדוש, שלושה דברים. האחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לאילת, להזמין אותנו לאילת, בעזרת השם, אני אתן לכם מספר טלפון, אפשר להתקשר לרבי אברהם, הסוגר שיעורים שלנו, ולהזמין שיעור תורה לעיר פה, ונגיע באהבה, תקבלו את כל הפרטים שם, ונוכל להגיע יותר לזיכוי הרבים. אני אתן מספר טלפון להזמנה, המספר הוא 052
977-1033. כל יום שני, הרב דורש פה דרשה בשעה 7:30. אתם מוזמנים לכאן לרב הקדוש, הרב רותם חזן המתוק, שבאמת, באמת, באמת, ירתום לכם, יעשה לכם את התורה הזאת, יחזן לכם אותה, ישיר לכם אותה, ואז ישיר, שתבח שמו לעד, ישיר לכם את השיר הכי יפה בעולם. התורה פה כל יום שני 8:30. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977-1033. דבר שני, מי שרוצה לדעת שנהיה פה באלת פעם הבאה, אז יש לנו עכשיו קבוצת וואטסאפ חדשה, או בכלל, עדכונים פרטיים שתוכלו לקבל המספר שלכם. זאת אומרת, שאני פעם הבאה מגיע לאלת, לכל עיר שצופים בבית, אני מגיע פעם הבאה לעיר, אתם תהיו מעודכנים יום או יומיים לפני, אפילו לאלת במקרה, אנחנו גם שוכים כמה ימים לפני. מי שקשור אלינו לקבוצה קיבל כבר את ההודעה של אלת אתמול, נכון? פעם הבאה זה יהיה כבר אפילו כמה ימים לפני. אז מי שרוצה לדעת בפרטים מתי מגיעים לאלת, או להיות קשור לקבוצה שלנו, אני אתן לכם מספר טלפון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם, תכתבו למשל, עומרי אלת, יצרפו אתכם לשיעורים ולעדכונים, שתדעו שפעם הבאה אנחנו לכאן מגיעים, לעיר הקודש, שתבח שם אלת. אתה יכול לקבל עדכונים פרטיים, אם תרצה להצטרף לקבוצת עדכונים, שזה כולל כל העדכונים, אז יצרפו אותך. המספר הוא 050-63-222-63. אני אחזור. 050-63-222-63. דבר שלישי ואחרון, אני רוצה להודות לדניאל אפריאט, שדאג לי ותמיד דואג לי פה, ולאנשים טובים, ותמיד שלא יחסר לי שום דבר, להכיר לי את האנשים הכי טובים, לדאוג לאנשים הכי טובים, שאני אבוא לפה ואני אצא מפה לא מחוסר ועם חיוך על הפנים, כמו שתמיד אני מגיע לכאן, שהוא כבר שנים על גבי שנים, הוא חלק מהארגון הקדוש הזה שהוא תמיד איתי, שעד 120 נשאר ביחד, למטרה אחת, שנקראת זיכוי הרבים, שאחד מהקודשי קודשים בתורה, שנקרא בעל ערוגות הבושם, כותב, הסיבה היחידה עלי אדמות, שבזכותה עדיין העם היהודי קיים, זה בזכות מי שמזכה את הרבים בעולם. ככה אומר בעל ערוגות הבושם. ורבנו בחיה כותב, אפילו אדם, שהיה הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, והגיע לדרגה הכי קרובה לקדוש ברוך הוא, בגדר אפילו מלאך, בגדר נביא, לא יהיה קרוב לזכויותיו של מי שמזכה את הרבים. עד כדי כך, רמה כזאת, למה זה קשה ולמה יש מניעות. אז דניאל, חיים שלי, תודה רבה על הכל, שיהיה לך תמיד, תמיד אתה הכי טוב בעולם. ואני רוצה להודות לעודד דודוב, איש שבכלל לא גר כאן, שחיכה הרבה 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 זמן לעשות איתי חסד, שאני אצא לאיזה חופשה עם המשפחה שלי, ואיך הוא אמר לי, כל מה שחסר אתה צריך יהיה לך, והשתבח שמו לעד שיש לי. אני רוצה להגיד תודה לאור ברדוגו, שלא נמצא כאן עכשיו, אבל שעשה הכל כדי שגם נגיע בעזרת השם. אני רוצה להודות לבעלי הווילה שאירחו אותנו. ג'וי דובלי. אני רוצה להודות לו על האירוח המושלם, על על הסדר, על הניקיון, על התפארת הזאת, על השמחה הזאת שבאמת השתבח שמו לעד. אני רוצה להודות לאביתר מיין משקאות, להודות לתומר ממסעדת אשכרה שהיה מדהים, טעים ומתוק הרבה יותר. אני רוצה להודות לליאור גניש, שהוא ביקש שאני לא אזכיר את שמו, אבל רגע לפני שיצאתי לכאן הוא אמר לי, תבוא אליי הביתה. מה קורה ליאור? תבוא שלא יחסך כלום, מה שהילדים רוצים אתה קונה שם, שמעת? אתה לא אומר להם לא, מה אני, תבוא מוצא שבת אצלי. כשלא הגעתי מוצא שבת, אמא, להביא לי בוקס דרך הטלפון. ובוקס של ליאור. די לחכם ברמז, שתבח שמולד. אז אני מודה לליאור גניש, שגם דאג להוצאות הצילום, העריכה, ולעוד הוצאות ועוד הוצאות שיש, דאג לזה לחסות הכל, וביקש שאני לא אגיד את שמו,
אלא כמו תמיד, איך הוא אמר לי, תגיד שזה מהארגון. הרי הארגון תמיד עושה הכל מהכל. אתם יודעים כמה פעמים באתי לאילת? ובאתי מכספי שלי. אנשים לא יודעים את זה. אנשים לא יודעים דברים טובים. אנשים מסתכלים רק על דברים רעים, שאין אותם אפילו. גם את הטוב מוציאים רע. אבל אתם יודעים כמה פעמים באתי לאילת, אפילו הפעם הקודמת, השתבח שמו לאל, מלבד כמה הוצאות, כל היתר הוצאתי מכיסי. אני 7 שנים באילת. 7 שנים מגיע לשיעורים באילת, חוץ מפעמיים, 3 אולי, שהתכסו כל ההוצאות, כל הפעמים זהו היה כל ההוצאות עליי, או חלקם עליי, או רובם עליי. ואני לא מתבייש. זה אנשים שעומדים מאחוריי בארגון. היה אפילו פעם אחת שנפטר פה ילד, טבע במקווה. נדרס ילד. ואחר כך האבא נפטר. עלינו 4 אנשי צוות על מטוס, נחתנו כאן, דרשנו דרשה בשבעה, חזרנו לתל אביב, שזה אוכל, שזה 4 כרטיסי טיסה לא חזור, שזה כל ההוצאות שבאנו לכאן בחיני חינם מתמורת הארגון. וגם קניתם להם דברים. ועוד לא, זה כבר לא משנה. אבל אנשים לא רואים טוב. אנשים לא רואים טוב. לצערי לא רואים את הטוב, אבל הקדוש ברוך הוא רואה את הטוב. איך אני אומר, בני אדם לא יודעים להשיב טובה תחת טובה. ההפך, הם משיבים רע תחת טובה. אבל הקדוש ברוך הוא משיב טובה ענקית תחת טובה. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אף טובה של אף אחד, תזכרו את זה. אז זה המקום גם להגיד תודה לסירגי מפיצה שמש, שתמיד תמיד עוזר ותומך ותמיד איתנו. קהל קדוש, אם שכחתי... כן, איציק, תודה גם לאיציק ככה, תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם, אילת, היה לי שיעור מדהים איתכם. היה לי תענוג איתכם. אני מקווה שמכאן יצאנו לפחות דבר אחד. לא מסיתים אחרים לדבר עבירה. לא עושים רע לאחרים. לא פוגעים באחרים, לא דורכים על אחרים, ולא גומרים אחרים בעצות או במקומות או בדברים שלהם אנחנו מוכרים ונותנים. יותר מזה, לוקחים אותם ומסיתים אותם למצוות, לתורה, לחסד. מגדילים תורה ומאדירים. אני מבקש ממכם, אחרי השיעור הזה, תמחקו את הרע ממכם, או את הרע שלכם, ותשאירו רק את הטוב לכם ולאחרים. לפחות לשם כך, אני הגעתי. קהל קדוש, כל כך כיף לי כאן, שלא בא ללכת. אבל... כל כך כיף לראות אותך במציאות שלו. תודה, אבל אמא שלי מרשה לי עד 10, אז אני חייב ללכת. רגע, שנייה רע. נשים, במיוחד אליכן, יש לי בקשה, בסדר? אני מתחנן אליכם, בבקשה, גם לגברים, גם אני לפעמים מצלם את האוכל שאני אוכל, גם אני או אשתי או הילדים מצלמים את האוכל שהם אוכלים, אני מודה. גם אני מצלם, ולפעמים כדי להיזכר איפה היינו, ולפעמים כדי לשלוח להורים שלי שיסמכו באיזה מקום ישבנו, ואני מתחנן אליכם, אני מבקש מכולכם, אל תצלמו את האוכל להעלות את זה לאתרים, למקומות של רבים. מתחנן אליכם, בבקשה ממכם. אל תפיצו את הבילויים שלכם ואת ההנאות שלכם ואת המאכלים לכל העולם. כי לא כולם יכולים לאכול את מה שאתם אכלתם. לא כולם יכולים לאפשר לעצמם לטייל איפה שאתם טיילתם. ובזה אתם הורסים אנשים אחרים. אתם גומרים אותם. אתם מחטיאים אותם. אתם מצערים אותם. כי מה שאתם יכולות, הם לא יכולים. מה שאנחנו לשם נסענו ויכולנו, הם לא יכולים. אתם לא יודעים כמה כאב זה עושה לאנשים. כמה צער זה עושה לילדים. שהילדים שם בילו ואנחנו לא. כמה גירושים יש על זה שהאישה אומרת, היא נסעה ואני לא. היא הייתה שם ואני לא. היא טעמה ואכלה שם ואותי לא לקחת. אל תעשו את זה. אפילו אל תספרו את זה לחברות שאין להם את הכוחות להיות ולנסוע. אל תספרו שהייתם איפה הייתם. תגידו סתם, היה נסענו חזרנו. אל תחיבו להם שנהנתם. כי לצערי, הרבה אנשים בדור הזה לא יכולים להרשות לעצמם. לטייל, לאכול, להיות במקומות שאתם אתמול הייתם. אל תרסו להם את הלב ואת הנפש, אל תוציאו להם את העיניים. אל תגרמו להם להיות רעבים בזמן שאתם שבעים. אני מבקש ממכם, אני מבקש מכולכם, נהניתם, אכלתם, תשאירו לעצמכם. לצערי אנחנו כבר בדור כזה אגום, שאנשים הולכים לצלם את האוכל כדי להוציא עיניים לאנשים רעבים, ולא כי הם רעבים באמת. בבקשה ממכם. מתחנן אליכם. אין בעיה לפרסם את המסעדה שלך כי אתה בעל המסעדה.
אבל אם אתה אדם פשוט, שלחת לאכול איפשהו, אל תוציא לאחרים את העיניים. אל תגרום לאחרים להיות עצובים וחסרים. כי יש הרבה שלא יכולים להרשות לעצמם בחיים. בבקשה ממכם. זה משהו קטן ככה לסיום השיעור. אלת. לגבי האמא. יש לי פה ספר על האמא והבן. בוא נספר לך משהו יפה מהארגון. הוצאנו ספר, דרך אגב, כן, הספר עלה לי 72 אלף שקל, תוריד את זה מעריכה. תראה מה, איך הקדוש ברוך הוא עושה. חצי מהספר הזה תרם לי ניר מניו ג'רזי. חצי מהספר תרם לי בחור בשם ארי מיטל, מירושלים, ילד שאני אוהב אותו כמו את הילד שלי. במשך שנים אמרתי שאני אוהב אותו כמו את הילד שלי, מה זה שנים? 5 שנים אני אומר, אוהב אותו, אה? כן, אני אוהב אותו כמו את הילד שלי. והוא איש, איש מתוק. אז חצי מהספר הזה הוא תרם, והיום הוא יושב כאן, והוא גם החתן שלי. זכיתי שילד הזה שאני אוהב אותו כמו הבן שלי, לפני חצי שנה נהיה החתן שלי. אז לפני 3 שנים שהתחלנו על עבודת הספר, על הסיפור עם האמא בלי עין, זה הספר על האמא והבן. ספר עם איורים על כל משהו מדהים, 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 מדהים ברמה. ממש ספר מדהים. אספר לך משהו שהארגון הזה חווה כבר הרבה שנים. אנחנו קצת רצינו להרוויח לספר, מודה. ואנחנו, שאנחנו מצילים בתים בישראל, רצינו להרוויח 13-14 שקל לספר, לחזור לארגון. גם בזה הפסדנו. למה? זה בא לי, אין לי, אתה יכול לתת לי? בטח, זה אין לי כך, הלב, כך, כך. בסוף הבנו שגם על זה הפסדנו. שתדר שמולד! ואז ישבתי עם רבי ברק, הסתכלתי על המאזן השנתי, הכנו את השנה האחרונה שעברה לפני חודש, ישבנו חודש לפני, חודשיים לפני, אומר לו רבי, רבנו, אומר לי, מה הכנסות של הספרים? אמרתי, תראה, קארדקום, הכנסות ספרים, אומר לי, מה, הפסדנו על הספר? אמרתי, אני יודע, רגילים לזה. אומר לי, טוב, מה עושים כל האלפים שנשארו במחסן? אמרתי, לא יודע, ניתן מתנה? לא. לאחרונה יש הרבה אנשים קשי יום. בארגון הזה, מי כמו פה, דניאל הזכיר, שבאנו לפה לאותה גברת, תורידו את זה בעריכה. באנו אותה גברת, לא באנו רק על חשבוננו כמה אלפי שקלים, נתנו לה גם סכום של כסף ביד, מתנת הארגון. אנחנו בארגון תמיד עושים חסד, אבל מה שקרה השנה האחרונה, זה שאנשים פשוט לא גומרים לו את החודש, לא גומרים את היום. עולם חסד ייבנה. איך אמרו לי? מתי תהיה ירידה בישראל? אמרתי שהחסד ייפסק. בטורקיה לא יודעים לעשות חסדים כמו בישראל, לכן בישראל גם כשאדמה רועדת זה רק רמז שנתעורר לתורה ולחסד. אז חבר'ה, מי שרוצה, סיפור על האמא בלי שאני אדבר, יש פה ספר לילדים ולהורים, ספר שלא השאיר עין אחת יבשה. אני חושב שאתמול אכלנו קפה אצל הגברת הזאת, שחר, לא שחר? שקד. שקד, שקד. אה, השתבח שמולד, בלי משקפיים אני רואה, למרות שאני לא רואה פה אף אחד ממטר, כן, אבל בסדר. כמה חשוב... זה לא, ל-50 שקלים תמורת הזה. אני רוצה להגיד לך משהו, שקד. את זה אפשר להחזיר לעריכה. שקד, אתמול אצלכם שישבנו בבוקר ואכלנו בקפה שם, אז ישבו עוד אנשים עם כיפה, שדיברו לא יפה למלצר. לא כיבדו אותו. גם את היית, נכון? כן. והיה שם בחור לא דתי עם קעקועים, המלצר. ודיברו אליו לא יפה, ואני קראתי לשולחן לידם, הם מאחוריי. אמרתי, תקשיב טוב. כל מה שתורא פה עכשיו, הכיפה והזקן, זה כלום. אל תשפוט אנשים לפי הכיפה והזקן. השירות שלך מעולה. אתה מתוק, אתה צדיק, אתה נשמה טובה. האוכל פה טעים. לא נשאר פה פירור. עזוב שהיינו לא היינו, היינו רעבים. הכל טעים. ואתה מתוק. אל תתייחס לאף רעש זר. וגם אם אתה רואה מישהו עם כיפה דיבר לך לא יפה, אל תחשוב שהוא דתי. דת זה התנהגות, דת זה דרך ארץ, דת זה לא כיפה וזקן. אתם יודעים למה ברחתי משם יחסית מהר? כי אם הייתי נשאר שם, היו מזמינים משטרה שם. אני לא מסוגל לראות אנשים שמתאכזרים לעובדים, למלצרים, לאנשי צוות. אני בחיים שלי לא התלוננתי על שום מקום, לא טעים לי שמתי בצד, לא טעים קמתי והלכתי, אף פעם לא התלוננתי. זה לא, אנשים חושבים שאם הוא... אתה שם לו 5 שקל טיפ, קנית אותו, הוא השפחה שלך. אנשים חושבים שאם באת לאיזה מסעדה, הם צריכים לשרת אותך כאילו אתה, מי אתה בכלל? תהיה בן אדם. אם אתה לא בן אדם, לא שווה שום מה שתלבש.
שום דבר. גם לעז יש זקן. גם למוחמד יש כיפה. תהיה בן אדם. יהדות זה בן אדם. אני שמח שבאתם לשיעור. איך היה השיעור? כי היה שווה לבוא? וואלה, עכשיו אני יודע שהיה שווה לאכול אצלכם. וואלה, עכשיו אני יודע למה אכלתי שם, מה שהם יודעים. קהל קדוש של עד. ברוכים תהיו, מי שרוצה את הספר באהבה. רבי... בבקשה, בבקשה, בבקשה. תודה. לא. לא, לא, לא. לא, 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 לא. לפני חטא ועין, תקשיב רגע. שנייה, שנייה, שנייה. אני שמח שזה יפריע לך. ורגע, רגע, שנייה, אני שמח. רגע, רגע, רגע. לא. נכון. לא! אתה רואה, זה שעושים לי פגע, סעד כלום, אתה מבין? לא, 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 לא. הכוונה, הכוונה שלי הייתה שכל מי ששומע שהוא בא לאילת, הוא בטוח שהוא בא לסדום ועמורה. בוא. נכון? לא, אתה לא, כי אתה תושב אילת. אבל מי שבא לאילת, בטוח שהוא בא לפה לסדום ועמורה. לאלכוהול וסמים. בסדר, בוא, זה לא... בואו, רבותיי, אנחנו לא אנשים דומיינים, נכון? בוא, אנחנו עדיין אוכלים... לא אוכלים סרטים. אז אני אומר, אלעד זה לא כולה. אלעד יש בה אנשים מדהימים וטובים. ואתה פוגש את האלעד עם המקומים, ואתה אומר לעצמך, זה אנשים מיוחדים. זה קיבוץ גלויות של אנשים טובים. לא יודע מאיפה באתם, קרמיאל, מי, לא יודע מי, מי. אנשים מדהימים, האלעדים מתוקים, גם חמים. כמו באלעד, השתבח שם אולד. אז זה, תוציא מי שלא הבין, אני לא התכוונתי לזה, התכוונתי ש... לא אמרתי אין תקנה, חס שלום, כל השיעור זה תיקונים, אתה אומר אין תקנה. כל השיעור זה תיקונים, אז מה שווה כל השיעור? כל השיעור אני, או שאני עדי פלצ'רמאחר, אתה אומר לי אין תקנה. עכשיו, הדבר השני שעליו אמרת, שזה הדבר הראשון בעצם שאמרת על הסמים, אתה יודע כמה חוזרים בתשובה שהם מוכרים סמים יש היום, והם המתוקים הכי גדולים, והם נשמות הכי טובות, ובטח שיש תקנה. הכוונה שאין תקנה, זה למי שמחר סמים, מוכר סמים, ויצא מכאן, מוכר סמים. אבל מי שהפסיק למחור, או הפסיק לחטוא, בכל חטא שהוא עשה, שהוא הפסיק לחטוא. אם הוא הפסיק לחטוא, סימן שהוא חזר בתשובה, ואם הוא חזר בתשובה, זו התקנה הכי גדולה. תודה, מאמי. שם יברך אותך, אם לא היית פה, לא היינו מבינים את השיעור. איזה מתוק אתה, תאמין לי, וואלה. אין לך בעולם, תאמין לי. חבר'ה, אני חייב לסיים, נהיה לי חם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה, כדה, רגע. תודה לרב רותם חזן על הכל, מגיע לו. רבותיי, עכשיו אפשר לסיים. כן. אני הייתי עם הרבה שיעורי תורה. אוקיי. רבותיי, המתקן הראשי של אילת השם עדי, כל מי שרוצה תיקון, בואו אליו. אני רוצה להגיד לך משהו, ואסור לי להגיד דבר כזה, כי הדבר הסמוי מן העין יש בו ברכה כמובן. אני רוצה להגיד לך שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי לילדים בן פורת יוסף. והילד הזה, הילד הזה כפרה עליו, זה ילד שאת אומרת שהוא הסתכל עליי בהרצה, ואני רוצה להגיד לך שילד הזה, זה אני המעריץ הכי גדול שלו. אני מת על הילד, אני מטורף על הילד הזה, זה הילד הזה, זה כולם אצלי שווים, אני לא עושה איפה ואיפה אף פעם, אבל אצלי הוא ועד תלית על כולנה. זה ילד, ילד טוב, ילד טוב, אם הוא לא היה דתי, הוא היה גר באילת. אז רגע, אפשר לסיים או לא?
רבותיי, רגע, רגע, לפני שזה מזכיר לי איזה בדיחה שאיזה דרשן בא לדרשה, עמד. הוא עומד ואומר לכולם, 40 דקות אני הולך. והוא דומר, דבר, דבר, עברו 45, אומרים לו, רבנו, עוד דקה, עוד דקה, עוד דקה. עברו עוד 40 דקות, רבנו, סיימתי, אומר להם. אחרי שעתיים, אומר להם, אני רוצה לסיים, אני לא יכול. ואז הוא אומר לעצמו, רגע, רגע, שמתי תותבות של אשתי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.